שידור חי, כל העם תיירות, רבותיי, הנה התיירות בירושלים. זכינו שירושלים היא עיר הבירה של עם ישראל. אתה רק מגיע לפה, יש עלייה. ולא עלייה, לאו דווקא עלייה פיזית, שאתה עולה שם בערים, אלא עלייה רוחנית. אתה מגיע ממש לעולם של קדושה. זה זועק מהקירות, זה זועק מהרוב היהודי. איך שאתה עולה במדרגות, איך שאתה מריח כאן את הכל, העולם הוא עולם אחר. הנשמה עולה כיתה. הוא עושה פה. אנחנו כבר כאן, אנחנו כאן בכל האזור הנפלא הזה, הרוב היהודי. ואנחנו גם רוצים לדבר כבר איתי, עם מישהו שגר כאן, לא סיפורים כמוני, שמגיע אחת לשבוע, שבועיים, חודש. גר כאן כל יום, נושם את האבנים לתוך ריאותיו. טל בן אמור, מה שלומך? מה שלומך, אדוני, מה שלומך? איזה כבוד שאתה גר כאן, אתה איתנו. אתה בהר ציון, נכון? כן, אני גר בהר ציון. ספר על הר ציון, זה... וואו. זכית. קודם כל, יש לנו זכות ענקית, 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 שיש לנו את היכולת להגיע בכלל למקומות כמו הר ציון, כי במשך אלפי שנים לא יכולנו בכלל להגיע לפה. אז מדגים את האוטו, מוצאים חניה ועולים. ממש. חניה לצאת בעיה, אבל מוצאים בסוף. כן, וזה בעצם מקום קבורתו של דוד המלך וכל מלכי בית דוד, המלכים שלנו. והם ממש ממש שם. הכל שם, מתחת לאדמה. אם אני רוצה לדבר עם המשיח, עם דוד, אני בא לפה. אתה מגיע לשם. הוא מקשיב לי. מגיעים משם המון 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 ישועות. אני יכול להגיד לך שלא מזמן הייתה שמחת תורה, כאילו שבועות, מתן תורה. שבועות. סליחה, היה שבועות. וזה נפל כרגלו על ההילולה והיום פטירה, כאילו יום פטירה ויום לידה של דוד. בטח היה פה, אבל זה היה בקורונה. כל ההר היה חשמל שאני לא יכול לתאר לך. באמת? וזה הגיע ממש למצב שלא שמנו לב כמעט שנכנסה, כאילו זה היה המשכיות של שבת, כי בדיוק נכנסה שבת, והייתה קדושה כל כך חזקה עוד מלפני, שפשוט כמעט לא שמנו לב ש... איך אתה הגעת לפה שנה? איפה גרת קודם? אני לפני זה גרתי ברמת גן. רמת גן ותל אביב לפני. אז מה חיפשת בהר ציון? איך רצית להגיע? האמת היא שהמקום עצמו קרה לי. קרה לך? מה, התקשר לך? בוא תשמע, רק פה בוא תבוא לבקר אותנו? פחות או יותר. ממש ככה. כן. זה התגלגל, זה התגלגל. השם יתברך יודע לגלגל את הדברים, מדויק, איך שאתה צריך ש... ובאת לפה, מה, ואיך, איך, מה, מה סוד לגור פה, יש פה, מה, יש פה, יש לך דירה פה? כן, כן, אני גר בהר ציון, אני יכול להגיד לך שבאמת, יש באמת בזמן האחרון תנועה מאוד רצינית של עם ישראל שמתחיל להגיע להר. צריך יותר אנשים שיגיעו למקומות כאלה, כי יש כרגע גם מלחמה של הכנסיות על ההר עצמו, שהם בגדול רוצים להוציא משם את כל היהודים. זה באמת ה... עכשיו, אנחנו צריכים לבוא ולהראות נוכחות וממש אחדות, אהבת ישראל, להראות שהמקום הזה באמת, יש לו שייכות אלינו, הוא שלנו, זה המלכים שלנו. בלי קשר, זה מקום קדוש, זה מקום שהוא באמת זכות ענקית. יש פה כמה מלכים שעוברים עכשיו. יופי שהם עוברים. חבר'ה, שאו שלום וברכה. כן. זכות ענקית, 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 להגיע למקומות כמו הר ציון, כמו פה ברובע, אתה מגיע ואתה רואה שבאמת הכל, הכל באמת קיים, הכל היה פה והוא עדיין פה. זה ממש 100 ימים של בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, ממש באזור של מתחם קבר דוד המלך נשמר ארון הברית. ממש, כאן. עם לוחות הברית. אתה אומר, איך, לך לא, כל בן אדם עכשיו לא טס לפה. כן, יש איזשהו עניין. תראה, זו זכות ענקית להגיע להר ציון. ואנשים צריכים לעורר את הזכות הזאת לעצמם. כיסופים, כיסופים מלמטה ויפתחו להם מלמעלה. ממש. אתה רואה פה הרבה תיירים מגיעים לפה, נכון? כן, המון, אלפים. יכול להיות שאני אגיד משהו מוזר, שאנשים מבחוץ דווקא יותר מבינים מה קורה פה מאשר אנשים בפנים? אז זהו. כשאתה אז... דווקא נמצא רחוק, אתה אומר, אני חייב להגיע לפה. כשאתה חי פה ואתה יכול להגיע לפה כל יום, זה פחות חשוב לך. אז זהו, אז זה חלק מהעניין שאני יכול להגיד לך בתור אחד שגר בהר ציון, שיש את השחיקה הזאת היומיומית, אבל זה עבודה. צריך להזכיר לעצמך כל הזמן איפה אני נמצא ואיזה זכות זה להיות פה. ובהקשר לתיירים שמגיעים, שזה, אתה יודע, באיזשהו מקום הם מגיעים והם... זאת אומרת, קיבלתי איזה מין תחושה שעד לפני שנחשפתי כביכול להר ציון ולתרבות ממש תיירותית, לא באמת ידעתי מה לחשוב.
והתחלתי לשים לב שכשהם מגיעים, הם מגיעים עם המון ענווה, עם המון כניעה, הם באים עם המון כבוד. זה לא, המצב פה הוא נורא בטוח, נורא בטוח לבוא לפה. יש פה אווירה מאוד מאוד אוהבת, יש פה ממש ממש... מחכים לנו. אתה אומר, עכשיו אנחנו פה נמצאים, וזה יחסית, אתה אומר, רחבה ריקה. יש פה איזה אוטו שנוסע מדי פעם, כמה אנשים, אבל באמת, נראה שאנחנו אפילו די לבד כאן. וזה לא משהו, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני בכלל. זה לא הגיוני. עם ישראל צריך לקום, לצאת מהבית, להתעורר רגע מהעננה הזאת שריחפה עלינו במשך כמה חודשים, להתנער ופשוט לבוא לפה ולהראות נוכחות ולשמוח ו... לקחת פה באיזה בית מלון, לישון פה, איזה חדר. כן. ולהריח ולנשום את האבנים. כן, יש פה ממש מקום בהר ציון שמקיף את קבר דוד המלך, שזה קוראים לזה ישיבת התפוצות. אתה שם? אני מתגורר במתחם. כן. ויש להם המון המון חדרים, חדרים ברמה מאוד גבוהה, שהם מזכירים במחירים מאוד מאוד אטרקטיביים, נמוכים מאוד, ותבוא ותעשה שבת. וידאגו לך ולמשפחה שלך ולכל מה שאתה צריך. אוכל, סעודות, הכל. בטח, שבת בקבר דוד המלך, כן. קבלת שבת בשדה, מעל ההיכלות גבורה של מלכי בית דוד. לא צריך לנסוע לאומן, יש לך פה דוד המלך. ברור. בתוך, אתה עושה סעודה עם דוד המלך. ואז מלא ומלכה ורביד, ועם דוד המלך, חבל על הזמן. תרתי משמע. מגיעים תזמורות, ואלפים של היהודים מגיעים, ויש אוכל, ויש חלוקה, ויש אהבה אמיתית שאי אפשר להסביר. אווירת גאולה, אנשים מכל המגזרים, מכל החסידויות, ומהצד הזה, ואנשים שבכלל רק הגיעו, אתה יודע, התעורר בהם איזה ניצוץ, הם אפילו לא שוב, עדיין כאילו מתקרבים, ויש שם אווירה ממש של אחדות, זה קשה להתכחש לזה כשאתה שם. תשמע, אני, אותי שכנעת, זה עונג גדול, אנחנו באמת שמחים שאתה פה המורה דרך שלנו. אתה מוזמן לבוא איתי אחר כך. אני אבוא לך, אולי בלי נדר, אני ראה איפה אתה, אני רואה פה ישיבת הכותל רחוק. כן, נכון. אתה גם הולך לשם לפעמים? כן. אתה הולך לכל מקום, אתה... אני לומד בישיבת הכותל. אתה חי פה, אתה נושם את המקום יום-יום, אתה זכית, אנחנו עוד לא, אבל אנחנו דרך הקריאה שלך לצופים, ננצל את זה ונמשיך להזמין את עם ישראל לירושלים, לתיירות בירושלים, כל העם תיירות בירושלים, כי יש פה אינסוף. אינסוף אטרקציות, אני יכול לדבר על זה? אינסוף זה המילה המדויקת. אינסוף אטרקציות. אני רוצה עכשיו להזמין עוד איזה רב צדיק, אז אני מודה לך, ונתחיל ככה להציב את הגדול פה. טל בן אמור, תודה רבה שהיית איתנו, איזה עונג גדול. ועכשיו אני רוצה להזמין עוד חבר יקר, שגם מכיר פה כל סמטה, כל פינה, כל אבן ואבן. שלום לך יקירי, מה שלומך? שלום וברכה. ספר לצפים מה שמך. שמי אליהו חזן. אני אמרתי שאתה מכיר פה כל סמטה, אתה מכיר את האנשים, אין פה, אין דבר שיכול להפתיע אותך, נכון? נכון. ספר לי למה. למה? כי פשוט אני נולדתי פה וגדלתי פה ברובע היהודי. אחרי מלחמת ששת הימים פחדו לגור פה ברובע היהודים. חוץ ממך. חוץ ממני, ופשוט מור אבי שיבדל לחיים ארוכים, שמו רפאל חזן, עם 28 בחורים, בעל כוח חכם, התנחלות מוריה, גרעין שפתח פה את הרובע, התנחל פה ברובע, ודאג שיהודים יגורו פה, ובעקבותיהם פתחו את ישיבת הכותל, ולאט לאט גנים, בתי ספר, ולאט לאט גם כן הרובע התפתח. היום הרובע הוא יותר באוכלוסייה יותר חרדית. לפני זה זה היה אוכלוסייה של דתיים לאומיים וחופשיים, ולא הייתה לנו בעיה בין אחד לשני, והיה דברים מאוד נפלאים. היום גם נפלאים, לא נפלא היום? גם. נכון? נכון. אנחנו כולם ביחד, מה זה משנה, חרדי, ציוני, דתי, כולנו, אין הבדל. אין שום הבדל, העיקר שאחד דואג לשני. בטח, למה לא? ואף לך כמוך. נכון. אז מה, ספר לך פה איזה אטרקציה, איזה סיפור, איזה משהו שאנשים בכל זאת... הדליקו את האוטו וייסעו להר ציון, לרובע היהודי? א', קודם כל, שווה להגיע לפה לרובע היהודי, לראות פה את כל המקום. א', קודם כל, בגלל שיש פה את הקדושה. נכון. הקדושה היא פה, היא מאוד מיוחדת. זה לא כמו במקומות אחרים, כמו באזור הפריפריה, כמו באזור תל אביב, כמו באזור הדרום. זה שונה לחלוטין. פה גם כן אתה מרגיש את האווירה של שבת, של החגים. מלא יהודים באים מכל קצוות תבל, בעיקר גם כן לכותל, הרבה. וכולם עוברים דרך פה. בדיוק. מה אתה עושה פה באופן ספציפי? מה עבודתך? אני היום עובד בדואר המרכזי. כן. וגם כן לומד
בישיבת הכותל, בתור בחור של בוגרי צבא. זה מסלול שאחרי הצבא, שאתה גם רוצה לעבוד, גם ללמוד, ואתה יכול להיות את הזמנים שלך, ולמעשה גם כן, מה שנקרא, לא הרחק מליד הישיבה, כרגע מקימים אתרת ליושנה לפני שהירדנים פוצצו את שני בתי הכנסת הגדולים. אחד לפני חמש שנים, והיום, כיום, בית כנסת תפארת ישראל, לאט לאט הוא מתחיל לחזור איך שהוא היה לפני הירדנים. בדיוק כמו החורבה. ממש כך. ממש כך. מה אתה יכול להגיד לאדם שמגיע לפה, מה אסור לפספס? מה, תבחר אטרקציה אחת מכל ה... מכל המקום הקדוש הזה, שחייבים לעבור בו. כותל עיקר, אנחנו יודעים שאת הכותל כולם לא מפספסים. נכון. מה עוד? הכי טוב, באמת, לדעת על הקדושה של המקום, זה מי שלא מגיע לרובע, וגם כן יורד לכותל, ונכנס למנהרות הכותל. כי במנהרות הכותל יש מלא דברים שממש מלמדים אותך מה היה בית המקדש, איך בית המקדש היה קיים. אז אתה אומר, מנהרות הכותל בפנים, יש אטרקציות חדשות שעד לא ראינו בעבר, זה קרה לא מזמן, שם לא לפספס. בדיוק. זה המקום הראשון, בדיוק. אחרי שמנשקים את הכותל, מנהרות הכותל. בדיוק. זה המקום. בדיוק. הכירי, אתה עונג גדול, תמשיך לשמור פה על, הכל, על האזור, תהיה לנו האור, האור שמאיר את הרוב היהודי. אני רואה שאתה ספץ פה בכל אתר ואתר. אני מכיר פה כל אתר ושאל, כי נולדתי פה וגדלתי פה, וגם אני יודע איך לגשת לאנשים. יש כאלה אנשים שלא יודעים, ואני יודע איך בדרכי נועם לגשת ליהודים, להסביר להם על המקום ולאיפה שהם רוצים להיכנס. בכבוד. זכית, זכית, זכית. אז אנחנו נשתמש בך עוד, נעזר בך ונשאל אותך ונרגיש חופשי. תודה רבה לך, מעומק הלב. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים, תשים פה את המיקרופון, אנחנו רוצים להזמין עוד אורח יקר, שבטח אתה גם אותו מכיר, כי הוא מכיר כאן את כולם, לא פספס אף אחד. אנחנו פה ממש נהנים ממגוון שונה של אנשים. שלום לך, יקירי. בוא, תציג את עצמך לצופים. שמי אייל פוסטלניק. אני מאטלנטה, מארצות הברית. עוד פעם שמך הפרטי? אייל. אייל, אתה מאטלנטה? השם הוא מישראל, כן. כותבים את זה E-Y-A-L. מה אתה עושה באטלנטה, תגיד לי? השתגעת? לפני 16 שנים זכינו פרויקט גדול מאוד עם אחת מחברות הרכב הגדולות. עקרנו לארצות הברית, ואני רק יכול להגיד שיש את המשפט שאומר, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. אז זה דיברנו על זה. תסביר לי מה הכוונה. הכוונה היא מבחינתי שינויים ומהפך שלם בחיים, לא רק שלי, גם של משפחתי. אנחנו פעילים בהרבה מאוד ארגונים יהודיים, ביניהם ארגון תגלית. ולאחר שנכחתי בכמה אירועים וראיתי את השינוי הגדול שהארגון הזה יכול לעשות על ילדים שלא ידעו אף על יהודותם, במידה מסוימת אפילו היהדות שלהם לא לגמרי ברורה. אם זה הסבתא יהודיה או הסבא יהודי, מקבלים את כולם ללא שום מגבלה. עדיף שהסבתא תהיה יהודיה, כי הסבא זה יותר קשה. עדיף, אבל אני אומר, במקרה הזה זה משהו אחר. עדיף האמא הכי טוב. זה בכל ספק, זה החוק. בכל מקרה, הם מגלים את יהדותם בצורה די מקרית, ואמרתי לעצמי, איך יכול להיות שאני, שנולדתי בישראל, אמנם לא גדלתי על, גדלתי בבית יהודי, אבל לא על חינוך יהודי, איך יכול להיות שאני לא חווה את החוויה שכמוהם, בזכות תנועת חב"ד, ביום המיוחד הזה של ג' בתמוז. איזה יום גדול אנחנו, וואי. שנפל לנו בהשגחה פרטית להגיע ליום הזה לכאן, לא תכננו. הכל מנהל את הכל. אמרתי, אז זהו, עכשיו אני יודע שהוא מנהל את הכל. הגענו לכאן. ואני מאוד שמח שעברתי את התהליך הזה, במיוחד עם חב"ד, והביאו אותי למקום שאני נמצא. אנחנו עושים מצוות כמה שרק אפשר. עשינו פרויקט מיוחד ממנו, זה הפרויקט הראשון מיום משה רבינו. עד כדי כך, כתבנו ספר תורה מיוחד. אנחנו נמצאים בעידן שבו אנשים מסוימים מתכחשים לקיומנו ולזכותנו לעם הזה, על הארץ הזאת. והרבי אמר, אני ציטט את זה אפילו מהבעל שם טוב, שיש שלושה דברים קדושים. זה עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל. בלעדיהם המשולש הזה לא קיים, ואם אתה מחזיק במשולש, בקרן אחת שלו, אתה מחזיק למעשה בכל הדברים, כי זה החוק. מה שעשינו, כתבנו ספר תורה, כפי שציינתי, הראשון בעולם. הספר הזה נכתב במקומות שהתורה מדברת עליהם. ירדנו למערת המכפלה וכתבנו שאת המשפט שאברהם קנה את מערת המכפלה. היינו בקבר רחל, היינו ברבי מאיר בעל הנס, היינו ברבי שמעון בר יוחאי, היינו בשילו ועוד מקומות אחרים. וסיימתם בשיא של ירושלים. התחלנו בחב"ד, 770. התחלתם בירושלים. והמילה הוא פרצת, זה היה המשפט הפותח. כמובן שהיינו בירושלים, איך אפשר שלא.
והסיום דווקא היה בארצות הברית, באוהל חבד בקווינס. והיום הספר נמצא אצלנו בארצות הברית. אבל אתה תישאר באטלנטה או שתחזור לפה? אז יש לנו גם בארץ דירה, אבל... ברוך השם. ברוך השם, בחיפה. ואני בהחלט יכול להגיד שאני גאה לעבור את המסלול שעברתי. אני מאוד ממליץ גם על האחרים, לא יודע אם ללכת בעקבותיי, אבל ללכת בעקבות אלה שמחפשים את האמת, ולהכיר בזכותה של תורתנו, בזכותם של עמנו ושל ארצנו. יכול להיות שבאמת אתה יותר מחובר אפילו, בגלל שאתה באטלנטה ורחוק, ואתה רואה, כמו שאמרת, דברים משם שלא רואים מפה. הרבה יותר. אתה רואה, אתה מרגיש את הגעגוע, את הערגה, עוד יותר מאדם שגר בתל אביב ואומר, טוב, אני תוך דקה יכול, תוך שעה יכול להגיע לירושלים בקלות. ללא כל ספק, אני יכול משקה להעיד על זה ולחתום על זה גם. זה משהו שהוא מאוד מיוחד. אז נסעת כדי להתקרב. טסת רחוק כדי להתקרב בלב. זה נקרא ירידה לצורך עלייה. תגיד לי, זה משהו לעסקים, אתה עושה למה לעסקים, נכון? כן. כי לעסקים מותר לנסוע לחול. אז אני עושה גם מצוות אחרות, אבל זה התחיל מעסקים. התחיל מעסקים. כן. כשנסעתי לעסקים לא ידעתי שיגמר או ימשיך בדברים אחרים. אבל אני מאוד שמח לאיפה שהגעתי, ומאוד שמח שאנחנו, אני ואשתי כמובן, יכולים לעזור ולעשות מה שאנחנו עושים. ואני רוצה באמת לברך את כולם. אמנם זה יום השנה, אבל זה שנה, הרב היה לו את המאמר שאמר ואתה תצווה, ואני חושב שחובתנו לעשות את מה שהוא התחיל, להמשיך ולהפיץ ולקדם ולהאיר אור גדול על כל עמנו, ומרב ימינו בקרוב יבוא גם משיח, ואנחנו נזכה כולנו לאור עוד יותר גדול. זה אוטוטו, זה עניין של כמה שזה... שניות. הוא מחפש בחניה, אין חניה בארץ ציון, בגלל זה הוא לא הגיע, הוא בעל חמור, זה בסדר. חמור, חמור לבן, משום וכיסופים. כן, החמור זה דרך אגב אותו חמור של אברהם אבינו. אז החמור הזה יש לו זכויות היסטוריות על המקום. טוב, אני מודה לך חמור מקלב. תודה רבה. שלך הכל טוב, אתה חוזר מתישהו או שאתה נשאר פה? באתי לפה באירועים, בנסיבות לא כך מסמכות, אבא חולה. אני מקווה שבמהרה יחלים והכל יהיה טוב. אבל הכל אותו פה, אתה פה. תחזיק מעמד. תודה רבה. תודה שבאת, ונמשיך לעקוב אחריך. בשמחה רבה. יפה, אנחנו עכשיו נוסעים להפסקה קצרצרה וקצרה, ואנחנו נהיה פה עם עוד הפתעות אחרות, אז אל תלכו לשום מקום. עוד חברה יקרה, שהיא ממש גדלה פה, עד לא מזמן גרה פה, מכירה כל סמטה, כל פרח, כל האבן והאבן, והיא תוכל אולי לקרב אותנו, להכיר לנו קצת יותר מקרוב את המקום המקודש הזה. רעות, בבקשה. הנה, רעות איתנו. מה שלומך? עודד, איזה כיף. איזה כיף שאנחנו כאן, בירושלים, כיף? למה כיף? בעיר העתיקה. ספרי למה כיף. כי, נו די, דיברו פה כל כך הרבה לפניי על איך ירושלים מחיה אנשים. כל מי שמגיע לכאן ונכנס לחומה, יש לו חיוך על הפנים. כן, למה זה קורה? כי יש בירושלים משהו שאי אפשר להסביר אותו. יש פה איזה סוד, לא? אתה יודע שאנחנו קוראים לזה סינדרום ירושלים. כן, יש כאלה שמתחרפנים מזה. נכון. אבל אני חושבת שבאיזשהו מקום כולנו לוקים בסינדרום הזה. כל מה שנכנס לפה הוא קצת משתנה. מה, זה כמו ממש רוחניות גבוהה מדי שאנחנו לא יכולים להכיל, ואז זה קצת כמו שאדם... להבדיל אפילו, הוא שותה איזה בקבוק ואומר, אוי, אני קצת חייב לישון כי אני קצת מסובב. זה קצת, אבל מהצד השני, אתה יודע מה אומרים, אחד המדרשים אומר, שריבונו של עולם בא לעם ישראל ואומר, אני לא אבוא בירושלים של מעלה, עד שאני לא אבוא בירושלים של מטה. הרגליים הנטועות על הקרקע, מה שקורה כאן בסמטאות וברחובות, זה מה שמעניין לא רק אותנו, אלא גם את הקדוש ברוך הוא. באמת? ככה אומרים במדרש. אם אומרים, אז אני מאמין. עכשיו, את גרת פה עד לא מזמן. נכון, עם המשפחה והילדים. איפה גרת בדיוק? אנחנו גרנו בעיר העתיקה, ברובע המוסלמי, בחצר אייסין, שנמצאת שלושה רחובות מכאן. אז תשמעי, אז היית שם עכשיו, אני רוצה לראות את הרעיון, אז היית שם לא מזמן, עכשיו היום. היינו שם היום, כן. כי אתה יודע שהעיר העתיקה הייתה עכשיו קורונה שלושה חודשים. נכון. והיה קצת שקט. לא. ופתאום, מה שקרה זה כשאנחנו היינו בבית, והתבטלנו לנו קצת, היה פה מי שעבד, והעיר העתיקה התכוננה לתיירים שיבואו. כן. ובעצם עשתה איזושהי מתיחת פנים, חגיגית, זה לא סתם כל מה שאנחנו רואים פה, והמסעיות והטרקטורים, דברים זזים פה כל הזמן. קרה דבר. קרה דבר בישראל. אז את היית שם היום, היום היית פה ממש לפני כמה, לא מעט זמן. לפני שעה וחצי. ונפגשת עם אנשים, נכון? כן. אנחנו יכולים להראות את הקטע הזה? אנחנו חייבים, כי נפגשנו עם האדריכל של העיר העתיקה. שימו לב, רעות פגשה את האדריכל של העיר העתיקה. הנה בבקשה. אנחנו נמצאים ברחוב
הנוצרים, בלב הרובע הנוצרי, ופגשנו כאן את עמי מיטב. שלום עמי. שלום מאוד. איזה כיף לראות אותך כאן בעיר העתיקה, אבל אני מבינה שאם אני אגיע בכל יום נתון, אתה בעצם כאן. סביר מאוד, כן. אני נמצא פה כל יום, רוב שעות היום, לטובת שירוגה של העיר. עמי, איך הגעת לתפקיד הזה? מה לומדים באוניברסיטה כדי להיות האדריכל של ירושלים? איך זה עובד? עודד, בסוף פינת התנ"ך להפנות לפרסומות. אז אני מעביר לפינת התנ"ך. חלקה לימודי ארץ ישראל והארכיאולוגיה. רגע, אז תגיד לי סופי, יש תקלת סאונד ומה אנחנו עושים? השפה, אנשים והתרבות, מכיוון שהמשרד ירושלים באמצעות הרשויות ממשיכים רגיל. מוניציפליות, כמו ארליה, הרשות לפיתוח ירושלים, החליטו להשקיע במזרח העיר, היו צריכים אנשי קשר אל מול האוכלוסייה ומול הסוחרים. ולכן הם גייסו אותי בהתחלה לפרויקט אחד, ואחרי זה לעוד פרויקט, ועד שמצאתי את עצמי שקוע כל כולי בתוך הסינדרום שברור שאני לא יכול להשתחרר ממנו. ולכן אני ביום יום נמצא כאן לטובת מימוש הפרויקטים שהמשרד לירושלים רוצה לממש בעיר העתיקה. אז בעצם אתה נציג של הרשויות, כשבעצם רוב תושבי העיר העתיקה הם אינם יהודים, ואתה נציג של מדינת ישראל שמגיע ואומר להם מה ואיך זה עובד? זה נכון. העיר העתיקה שמונה כ-35,000 תושבים, רובה מוחלט, 27,000 מתוכם הם מוסלמים. אז ברור שרוב ההתעסקות שלנו זה מול הציבור המוסלמי, מה גם שהאזור היהודי, הרוב היהודי, היא שכונה חדשה שנבנתה אחרי 67. האזורים הפחות מפותחים זה האזורים הנוצרים ובעיקר האזורים המוסלמים. ולכן רוב ההתעסקות שלנו בפיתוח ושדרוג העיר אל מול האוכלוסייה הזאת. והחשדנות היא מאוד גדולה בבסיס. אחרי תקופה ארוכה שהם הוזנחו, קשה להם לקבל שהולכים לפתח משהו באזור שלהם שאין בו איזשהו קאץ' כזה או אחר. והמטרה היא להסיר חשדות, להסיר מעקבים. ומכיוון שאני מכיר טוב את התרבות שלהם, הם מכירים גם אותי, והשיחה היא מתבצעת בשיחה שלהם. לאט לאט אנחנו מצליחים להוריד את מפלס החשדות ולקבל הסכמה ונכונות לעשות כמעט כל מה שאנחנו חושבים שנכון לעשות, חוץ ממה שהם מאירים לנו כבר בשלבי התיאום, שאנחנו כנראה טעינו בתפיסת המרחב, ואנחנו מבצעים שינויים שמותאמים להם. שיתוף ציבור הוא פקטור מרכזי מאוד ביכולת לממש פה פרויקטים. אז תן לי רגע דוגמה. תושב שיש לו איזושהי בעיה פונה אליך, ומה למשל הוא יכול לבקש, ומה למשל הוא יכול להעיר? אני לא יודעת ירושלים. יש מוקד 106. אבל אני מסתובב ברחובות כל יום, וכל הזמן הם פונים אליי, ואנחנו מפנים אותה ל-106, אבל אנחנו גם רושמים לעצמנו את ההערות שהם מציגים בפנינו, ומבצעים שינויים והתאמות. למעשה, חברת ההחזקה של העיר העתיקה היא בשנים האחרונות היא פעמי, וכל הערה שהם מעירים, אז אנחנו או דרך 106 זה מגיע אליהם, או דרך גורם אחר שזה מגיע אליהם, ומשתדלים מאוד ללכת לקראתם. זה מבעיות של ביור וניקוז וחשמל ובזק ותאורה, כל מה שאנחנו יכולים. אנחנו די מאמינים שאם אנחנו מצליחים לפתור לאנשים בעיות, גם ברמות האישיות, הקטנות, התשתיות, בתוך המשפחה, הגרעין המשפחתי, הם באים הביתה ואומרים, בסוף הרשויות הם לא רק רואים את האינטרס של עצמם, הם גם כן דואגים לנו. ואם הצלחנו להוריד בתוך הבית את מפלס האיבה או החשדות כלפינו ולו במשהו, עשינו המון. ואתה מרגיש שבאמת יש תגובות חיוביות מהשטח? השטח מאיר פנים אליך בתור נציג הרשויות? כן, כן, לגמרי. לגמרי אני... עם השנים אני כבר הופך להיות כתובת ליותר מדי שאלות, יותר מדי בקשות, גם דברים שאני לא אמור כאילו להתעסק איתם. אני תמיד מנסה להיות קשוב, אני תמיד מנסה להאזין למצוקות שלהם. את יכולה לראות במקום שבו אנחנו נמצאים, את הדברים הקטנים שעשו לאנשים את החיים הרבה יותר טובים, כמו הרמפות שאפשר לראות מאחורייך, הרמפות שאפשר לראות בכיוון שאני מצביע אליהם. תחשבי שהפכנו את העיר העתיקה, הטופוגרפית הקשה הזאת, לעיר שהיא נגישה לבעלי מוגבליות. רוב אלה שנהנים מזה, זה לא דווקא התיירים שמגיעים.
הראייה הייתה גם כלפי התושבים, אלה שנמצאים פה ומבוגרים ומוגבלים וקשה להם להגיע מנקודה לנקודה, ממש להוציא אותם מהבית בזכות פרויקט ההנגשה המדהים הזה. רגע, רגע, יש לי שאלה. בן אדם שגר בעיר העתיקה לפני שאתה הגעת, לכמה שנים זה? עשור. אז לפני 10 שנים בן אדם לא היה יכול ללכת במדרגות האלה עם כיסא גלגלים או עם עגלת ילדים, כי הכל היה מדרגות? אלא אם כן, הוא היה מקפץ ממדרגה למדרגה. אבל נכון, בשנים האלה, בשנים האחרונות שאנחנו התחלנו את הפרויקט, ממש, אנשים רואים, אתה רואה שמשפחות קנו לאישה הנכה שלהם, קנו להם קלנועית כדי שהיא יכולה פתאום להתנייע. עד אז היא הייתה כלואה בבית. גם אם תבוא בקשה אחת ויחידה, וזה קרה לנו לדוגמה לפני מספר שנים, שאישה פנתה אלינו מעקבת שדד, ברובע המוסלמי, בשכונת צעדיה, כאילו זה לא קשור לתיירות בכלל, והיא אמרה שהיא לא יכולה לצאת מהבית כי היא נכה. אז את כל הרחוב שלה הנגשנו מקצה לקצה רק בגלל אישה אחת. מבחינתנו זה לא טיפלנו באישה הזאת, טיפלנו בהתייחסות של הרשויות כלפי כל התושבים שגרים שם. מבחינתם הם רואים פתאום את הרשויות באור אחר לגמרי. אז בעצם כשישעיהו וירמיהו מדברים על לשים לב למצוקות של כל מי שצריך, אז יש מי שקרא אותם והבין שהם התכוונו ברצינות. כן, אני שליח ציבור. אני עבור אלה ששלחו אותי ועבור הציבור שאיתו אני מתחכך. לגמרי. ברגע שאנשים רואים שמתייחסים אליהם, כל הפאזה שלהם כלפי הרשויות, שמתעסקים איתם ביום-יום בלגבות מיסים על ארנונה, ולגבות מיסים על העסקים שלהם, וכל מיני דברים שנראים כאילו צרות של תושב רגיל, פתאום הם מקבלים את המציאות שיכול להיות שהרשויות, הם גם כלפיהם, לא רק כלפי הציבור היהודי, גם כלפיהם מתייחסים לצרות שלהם ומנסים לטפל בהם. זה נשמע מקסים. תגיד, אנחנו לא היינו בעיר העתיקה 3 חודשים, הייתה קורונה, היה לנו אסור לצאת מהבית. מה השתנה בינתיים? על מה כדאי שנסתכל כשאנחנו באים שוב? מה הספקת בזמן הזה? איפה היית כל החודשים האלה? כשאתם ישבתם בבית, סגורים בקורונה, אנחנו בדיוק היינו בעיצומו של פרויקט שדרוג הרחוב שמוכר להרבה ישראלים כשהם הולכים משער יפו לכיוון הכותל. רחוב דוד שלשד, מה שאתם קוראים השוק. רחוב שלשלת שהוא היה מאוד מסובך, כי יש שם החלפה של תשתיות, חברת החשמל מזרח ירושלמי, תגיחון, תשתיות של תאורה, תשתיות של תקשורת, ומה גם שהיינו חייבים לבצע יציקה מצד לצד, כי החשש שהקירות לא יחזיקו מעמד, אי אפשר לעשות את זה בזמן רגיל. אז אתם הייתם בבית, פה זה היה רמדאן, ואנחנו עם צוות הפועלים עבדנו פה בים, כמעט כל יום, בעיקר בלילות, בגלל הרמדאן, והפכנו את הרחוב. אני מציע שתבואו ותראו, והרבה ישראלים שעכשיו שהולכים ברחוב השלשלת, הם רואים רחוב חדש לגמרי. אנחנו מקווים שבעתיד גם נעשה את החלק העליון, רחוב דוד, ואז החיבור יהיה מושלם. אמריקה. בואו לראות. יאללה, קדימה. רגע, לפני שאנחנו הולכים, אמרת שצריך להסתכל על עוד כל מיני דברים. תגיד לנו בבקשה מה אנחנו רואים ולמה זה כל כך מיוחד. מעבר לרמפות הנגישות שיש כאן, יש דברים שנראים קטנים, אבל ויזואלית הם עושים את החיים. שימו לב לחזיתות, כולם צבועות בצבעים חדשים, מתוך שאיפה שהצבעים לא יחזרו על עצמם, כדי לתת יותר צבעוניות. את הגגונים שהם היו די כבר ישנים ולא לא מתוחזקים טוב, איפה שאפשר היה להחליף החלפנו, איפה שאפשר היה להסתפק בצבעי הצבענו, הנראות פה של מי שמגיע פה לבקר היא נראות של רחוב מחודש. זה במרחב הזה. גם השירותים הציבוריים ששופצו, אפשר לראות שיש להם, הם גם חדשים, נכון שצריך יותר שירותים ציבוריים, אבל הם גם נגישים לבעלי מוגבלויות. אני חושב שהאזור הזה שנקרא מוריסטן, ככה ישראלים מכירים אותו, או שוק אבטיבוס, כמו שבשם האמיתי שלו, קיבל מתיחת פנים בין היתר, כמו כל העיר העתיקה שעוברת מתיחת פנים בעשור האחרון. שוב, תקציבים של המשרד לירושלים, הרשויות, ארלי בעיקר, שמזרימים פה תקציבים גדולים מאוד, העיר הזאת נראית אחרת לגמרי ממי שיקרו אותה לפני עשור. אז שוק אבטימוס, אמרת, פנינה תיירותית שלא היינו בה וכדאי ושווה לבקר, והבטחת לנו גם הצצה לרחוב השלשלת. בוא נראה את רחוב השלשלת, ובדרך לרחוב השלשלת,
בחלק התחתון של רחוב דוד, תביטו למעלה ותראו איזה גג כוכבי מדהים חידשנו לכם בשנים האחרונות. בואו בבקשה. בואו נלך לראות. אתם איתנו, איזה יופי, איזה עונג, אתה רואה ומתרגש. פשוט הולכים את ירושלים המושלמת העתיקה ורק מקדשים אותה יום יום יותר ויותר. ראות, מה עכשיו? ראינו אותך שם, התרגשנו, אבל אנחנו צריכים אותך כמועד דרך, שתמשיכי, זו רק פינה אחת, רק מקום אחד. זאת רק ההתחלה, תקשיב, אוקיי. אתה יודע שהסוד הגדול של ירושלים... זה אחרי שחזרו אליה ב-67, כמו ששמענו מהרב אריאל. נכון. הייתה שאלה גדולה, מה לעשות איתה? היה פה בלגן גדול, והכל היה שבור והרוס ומנופץ, ואמרו, טוב, מה עושים עכשיו? אז באו כל הארכיאולוגים ואמרו, אל תיגעו בכלום, אנחנו רוצים לחפור. באו התושבים שפונו בו 48 ואמרו, אל תיגעו בשום דבר, תבנו לנו את הבתים, אנחנו רוצים לחזור הביתה. וואו. מה עשו? מה עשו? באחת הפעמים הבודדות בתולדות ירושלים, מצאו פשרה. החליטו שבחלק מהמקומות חופרים ומחפשים את העבר שלנו ובחלק מהמקומות בונים בתים וזה מה שאנחנו רואים כאן סביבנו ילדים שגרים פה ומסתובבים ברחובות ומהצד השני העיר העתיקה היא מוזיאון פתוח לא חייבים לשלם בכניסה כדי לראות מה קורה כאן אפשר פשוט לבוא ולראות והכי מעניין זה שיש כאן פינות שמגיעות עד התנך עד התנך. עד התנך. הלכנו אשכרה, פה ברחוב. אשכרה, מתוך הכתובים. פתחנו את ספר ישעיהו וראינו אותו בעיניים. רוצה לראות? כן. יאללה, קדימה. באמת? כן. וואלה, בוא נראה את זה. זה מעניין. בבקשה. עוד אין לנו את זה. עובדים על זה. תשמעי, אוקיי. הכינו, זה לא יגיע לזה, אז תפרי לי מה אנחנו נראה עוד מעט. אז כשהולכים פה ברחובות, באמת, אפשר לראות את האבנים שנראות כולן עתיקות. אגב, זה חוק עזר עירוני בריטי. הבריטים אמרו שבירושלים חייבים לבנות רק באבן כדי לא לקלקל את המיוחדות שלה. בצדק. נכון? זה הרבה מסכים. יותר אותנטי. מצד בהחלט. שני, מאיר שלב אמר על זה שבגלל האבן הירושלמית, שום דבר בירושלים אף פעם לא נראה חדש. כי האבן הירושלמית תמיד נראית קצת ישנה. אוקיי, אז זה דווקא טוב, לא? אנחנו לא מפחדים מיושן, כי זה אומר שיש לנו שורשים עמוקים משהו ועתיקים. משהו עתיק הוא מריח טוב, זה כמו יין משובח. לגמרי, זה הארומה נהדרת. נכון, אנחנו בעד העתיקות הזו. אז כל מקום פה זה פינה בעצם. אתה בעצם, כמו שאמרת דבר יפה, הכנסת אתה בעצם במוזיאון. אתה כל הזמן בתוך המוזיאון, אתה נוגע בו, אתה רואה אותו, הוא בעצם קיים בכל מקום, כל פינה היא מקודשת. אמת ומיוחדת, ומה שמיוחד בירושלים שאין בשום עיר אחרת בעולם, אם היית באתונה או בכל מיני מקומות ארכיאולוגיים, היית שם למעלה לאקרופוליס, בדיוק, עומדים על האקרופוליס, מדברים על האלים היוונים, יורדים למטה, אין להם לא שריד ולא זכר. ירושלים זאת העיר היחידה שאתה בא ללמוד על ההיסטוריה שלה, וההווה והעתיד זועקים מכל פינה. אי אפשר להתעלם מזה שאותם צאצאים של אלה שחיו כאן לפני 3,000 שנה ו-2,000 שנה חזרו. והם כאן היום מסתובבים, וכולם כל כך נהנים לראות את זה. זאת, אתה ממש רואה את ההיסטוריה פה, נכון? אתה פותח את הספר, אתה רואה את התנ"ך, אתה רואה את הכתובים, אתה אומר, הנה זה פה, זה קרה, פה זה היה, זה לא מייסה. כל הסיפורים היפים האלה שאנחנו קוראים בפרמורים, אומרים, תשמע, זה סיפורים, זה נחמד. זה היה פעם, זה היה פעם, נגמר. זה כאילו, זה, אתה יודע, זה מייסה. סיפור יפה, אבל זה עדיין סיפור. לא, זה חבר'ה, זה כאן, זה הנה, זה הנה הוכחה. זה לגמרי כך, וכל מי שמתעסק בארכיאולוגיה יודע שכל כמה חודשים מוציאים לנו דברים חדשים ועוד ועוד הוכחות. לפני שנתיים בערך מצאו בחפירות עיר דוד חותמת של המלך חזקיהו. המלך חזקיהו, שתכף נדבר אשכרה? עליו. חותמת אשכרה? שלו. שלו? כן. קראנו עליו בספר מלכים, שמע, תכף נשמע על הקרב הגדול שהיה כאן, ואיך הוא התמודד בגבורה עם מלכות אשור, פתאום לפני שנתיים מצאו חותמת שלו. זה לא מסיים את כל הסיפור של אנשים שעדיין לא מאמינים? זה לא יכול לסגור כבר את זה שהבינו שזה כבר... זה לא רק סיפורים? תקשיב, עודד, אמונה זה עניין שבלב. אנחנו, התפקיד שלנו זה להראות, זה לפתוח את העיניים, לא סתם יצאנו מהאולפן ובאנו לכאן. אבל החותמת הזאת זה גם משהו של שכל. התנך היה באמת, כנראה. זה מביא את זה גם לשכל, לא? זה, יש כאלה שכן. לידה, בשכל, לא אמרו, תאמין. הרמב"ם אמר לידה. לידה שיש שם מצוי ראשון. הוא לא אמר תאמין שיש שם מצוי ראשון. אז יש לנו בשכל הוכחות שזה קרה.
קרה באמת והיה באמת, וכל פעם מתגלים דברים חדשים, וזה באמת כל כך מרגש ומיוחד, ויש מי שזה מאוד מחזק אותו, ויש מי שאומר, אוקיי, אני עדיין לא בטוח, בואו נחפור עוד. בואו נראה מה עוד נמצא. טוב, אז יחפרו. נכון. מותר לחפור עוד? מותר לחפור עוד במקומות מסוימים. אפשר אפילו להתנדב למשלחות חפירה כאלה. אבל זה לא יכול לקלקל או להזיק, זה לא מסוכן לחפור יותר מדי, כמו שאומרים? בעבר זה באמת מה שהיה. ראשית, הארכיאולוגיה התחילה לפני 200 שנה, והארכיאולוגים שם עשו טעויות איומות ונוראות. וקלקלו. קלקלו מאוד. וואי. אבל מצד שני, אנחנו כל הזמן לומדים. במצדה, למשל, יש אזורים שהם בכוונה עדיין לא חפורים. גם כאן בעיר העתיקה, מתוך הבנה שהכלים שיש לנו היום זה לא אותם כלים שיהיו בעוד 50 שנה או אפילו בעוד 20 שנה. זאת אומרת, צריך לחפור בעתיד. ממש ככה, ואיך אנחנו הולכים פה? לפי תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. אז איך בודקים אם אפשר לחפור בשביל שואלים איזה רב צדיק, האם מותר לחפור או לא? יש מי שהולך לפי השיטה הזאת. ארכיאולוגים מעדיפים שיטות קצת יותר מדעיות. איזה שיטות? מנהלים איזשהו סקר ראשוני. כאן בירושלים ברור שבכל פינה צריך לחפור. אז הרבה פעמים משתמשים בכלים ישנים, למשל פותחים תנך, פותחים כתבי היסטוריונים שחיו פעם, יוסף בן מתתיהו, הירונימוס, אוזביוס, כל מיני באמת אנשים ישנים, יוונים, רומאים, מסתכלים מה הם כתבו, חלקם תיארו מצב בארץ. ואז אומרים, אוקיי, אם כתוב בספר עזרא שיש פה את נחל שנקרא נחל הצולב, בואו נראה איפה זה היום בשטח. ולפי זה מנסים להתאים את המפות של היום לאותן מפות עתיקות, ולחפור לפי זה. ככה אפשר לראות מה אפשר למצוא. וזה מתיישב, זה מסתדר, זה... האמת שזה מה שקרה כאן אחרי 67. כן? הארכיאולוגים לא יכלו לחפור בכל מקום. אמרו להם, חבר'ה, תדקרו נקודות, בכל יתר המקומות אנחנו בונים. עכשיו, מה זה בונים? תמיד עושים חפירת הצלה כדי לוודא שלא פספסנו שום דבר. ארכיאולוגים פותחים מפות, ויוסף בן מתתיהו, ותנך! התנך יגלה לנו איפה לחפור, וכן, הם סימנו נקודות, ואיפה שסימנו נקודה של פה יהיה חומה, פה מצאו חומה. פה יהיה רחוב עתיק, פה מצאו רחוב עתיק. פה יהיה בית של כהן גדול. אגב, עודד, אתה יודע שמתחתנו נמצא בית של כהן גדול? לא, הייתי בא עם בגדים אחרים, הייתי יודע. הייתי נושא לידיים לפני. בדיוק, גם ברגליים אולי. מתחת לרגליים שלנו עכשיו נמצא מוזיאון שלהם של בתי כהנים, שאולי בתוכנית הבאה אפילו נבוא לראות אותו. ממש כך. ממש כך. לא, שאמרת שפתחתם תורה, תנך, אמרתם פה יהיה זה, פה יהיה זה, וחפרתם ומצאתם, מצאנו, מה עוד צריך להגיד? אחרי שנפלת הלסת, מה עוד אפשר להגיד? לא, ולא יסף, כאילו, מה, איזה עוד שאלה צריך עוד לשאול שמישהו לא הבין? לפעמים יש כאלה שצריך לנקות להם את המשקפיים עוד פעם. אבל הנה, זאת אומרת, הנה, פתחנו ספר תורה. הסתכלנו במפות, פה יהיה, חמרת, פה יהיה מקדש, פה יהיה... גם מקדש. גם מקדש, בסדר. אבל פה יהיה, נמצא את החלק הזה, פה נמצא את החלק הזה. כל מה שהצגת, מצאת. כן, לא, אני לא כמובן, נחמן אביגד, הלל גב, הארכיאולוגים שהם גדולים ממש ממני. ממש מצאו. מצאו חפירות עיר דוד שעובדות היום חזק, קורות כל הזמן, וגם בעוד כל מיני מקומות בארץ. הדברים נחפרים ומתגלים כל הזמן. אגב, אם בא לך לחפור וזה מעניין אותך, כן. יש אתר בירושלים שקוראים לו עמק צורים, שכל מה שעושים שם זה מסננים שפחים ארכיאולוגיים ומוצאים עלי דברים. אז מה יכול להיות מעניין? לבוא אפשר לבוא עם הילדים בקיץ, יולי-אוגוסט, ולעשות קצת סינון ארכיאולוגי. כל מי שמסנן מוצא משהו, כל פעם הם מעלים את זה אפס. אפילו. חייבים למצוא. קוביות משחק של חיילים רומאים מהר הבית. שברי צלחות ביזנטיות. אולי איך נמצא ונמכור את זה, נעשה עם זה משהו... או שנשמור את זה בעצם. היום גניבת עתיקות כבר הפכה להיות לא חוקית. אוקיי, אז חבל. אבל אגב, אחרי 67, כל מי שהגיע לגורו פה, מצאו פה המון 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 עתיקות, וחלקם לקחו הביתה. אם נסתובב פה בחצרות, נוכל לראות כל מיני כותרות קורינטיות, מכל מיני תקופות עתיקות, שאנשים פשוט שמו בבית. ממש כך, אז היה מותר. אז היה מותר. טוב, יש פה, בוא, יש פה המון, ראו שאת פה, אז כמובן המכונות התחילו להגיע, ואמרו, בוא נראה, פתאום הפכנו למחוב מסוים, באתי לפה, לא היה פה איש. ילדים עוברים, העסק מתחמם. עיר בהמונה. עיר בהמונה, בדיוק. פתאום גם יש פה אפילו עוד נהיה פה, יהיו פה כבישים, לא רק רחובות. ילדים רבים, אנשים טובים. אנחנו רואים, יש לנו כבר מוכן את קטע התנך. אם אפשר לעבור לשם. אנחנו מסתקרנים ורוצים לדעת אם אפשר. אם לא, אנחנו לא, לא בכוח. אין לנו את זה, ראות. כנראה שאת עשית את זה, מחפשים את זה במדפים. עשינו כל כך טוב, אבל כן, זה נשאר כנראה בתנך. הקדושה זה נשרף. אז בואו נצא להפסקת פרסומות קצרצרה. מעולה. בזמן הפרסומות אנחנו נחפש את מה שרות עשתה מתוך המדפים ונשדר את זה, אבל קודם כל פרסומות, ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום.
אתם איתנו, ערוץ 20, כן, זה אני, עודד מנשה, כהן גדול, הלוואי והייתי, אבל אני לא. אבל אני לא כהן, אבל אני כאן עכשיו נמצא, אנחנו בורחים על התנ"ך, אנחנו פה עם גיא. לחיות את התנ"ך, לחיות את התנ"ך. אנחנו בורחים ואז חיים את התנ"ך. קודם כל ברחנו, עכשיו אנחנו חיים את התנ"ך. אנחנו לא בורחים מהתנ"ך. אנחנו רצים, בורחים לתנ"ך. אל התנ"ך, בדיוק. עכשיו אתה מדבר. חיים את התנ"ך, בוא נחיה, תחייתי את התנ"ך. אני כהן גדול עכשיו? אתה עכשיו כהן גדול, כפי שאתם רואים, יש לנו כאן את כל התלבושת המלאה, כולל החושן וכולל הציץ והמצנפת והכל. אז בוא נחיה את זה, מה אנחנו צריכים לעשות? מה אתה מציע לעוברים ושווים, או אלה שרוצים להכיר אותך מקרוב? אז לנו יש מקום שנקרא לחיות את התנ"ך, או באנגלית Live the Bible. Live the Bible, איזה יופי של שם. וזה בעצם מרכז אטרקציות תנ"כיות וחווייתיות שיש לנו כאן ברובע היהודי, ממש נמצא פה מעל הקרדו, ברחוב חב"ד. מה זה אומר? מה עושים שם? אז ככה, יש לנו כמה אטרקציות, נתחיל קודם כל בלהסביר על האטרקציות המשפחתיות, שיש לנו בעצם שתיים מרכזיות. אחת זה לחיות את התנ"ך, כמו שאתה נראה. כן. מתלבשים. כבר שווה, כבר שווה. קצת כבד לי בצוואר, אבל כבר שווה. אתה תהיה חזק. בוחרים סיפור תנ"כי? בחרתי את... אתה בחרת את הכהנים על רקע בית המקדש. לא, אבל מה אתה בחרת? אני בדרך כלל אוהב את רות ובועז, משה בתיבה. סיפור יפה, סיפור יפה. דוד וגוליאת עשיתי עם אשתי איזה פעם. סיפור מקסים. חבל על הזמן. מי היה דוד, מי היה גוליאת? היא הייתה דוד, אני גוליאת, אתה יודע, נראה ככה. איך זכת דשתך להיות דוד, נו. בוחרים סיפור תנ"כי, אנחנו מלבישים את הדמויות בתלבושות המיוחדות שמתאימות לסיפור עצמו. תלבושות מאוד מושקעות, כפי שאתם בטח רואים. ובעצם אנחנו, יש לנו אביזרים ומוזיקה מיוחדת וסטודיו לצילום עם רקעים תנ"כיים מיוחדים. אז בעצם מצלמים שם ממש, ושם עושים תמונות שמדמות את הסיפור התנ"כי. עוברים תהליך, חווייתי. הילדים משחקים גם את התפקידים. כן, חבל על הזמן. זאת אומרת, אם אתה היית דוד, אתה היית גוליאת, אחד מהדברים היה אוריה, או הביאו את בת שבע. לא הגענו עדיין לסיפורים האלה, אנחנו נשארים בסיפורים הטובים. הטובים. גם במרגלים, יש לנו את יהושע וכלב, לא את השאר. השאר אנחנו העלמתם. השאר העלמנו, כן. יפה מאוד. מה עוד עושים אצלך באטרקציה הזאת? אז זאת האטרקציה הראשונה שלנו, לחיות את התנ"ך, ובנוסף יש גם את האטרקציה השנייה. שהיא? שזה בריחה אל העבר. בריחה אל העבר, אוקיי? יש לנו בעצם משחק טאבלטים. די, איך אני אוהב טאבלטים, וואי, וואי, וואי. אתה מקבל טאבלט כזה עם תיק. איפה התיק? פה התיק. בתיק יש את הקופסת משימה הזאת. וואי. תנ"ך, שיעזור לך להשלים את המשימות. כן. מפה, מפה תצפית שאתה עושה אותה ממש פה מהגג של בכנסת החורבה. אוקיי, אופה, נפל לך. אופה, לא נורא. ועוד מפת מקרא, כתב עברי. כתב עברי. לעומת כתב עברי קדום. אז בעצם אתה מתחיל לפתור חידות, זה מה שאתה אומר לי? אתה יוצא, כמו חדר בריחה, היית פעם בחדר בריחה? הבנים שלי היו, אני פחות בעניינים האלה. אז דמיין חדר בריחה ברחבי הרובע היהודי. וואי. במסגרת המשחק, הטאבלט שולח אותך לקרדו, בקרדו אתה עונה על משימות, נכנס בתוך הקשת הביזנטית, פותח קוד סודי, הדלת נפתחת, די. מסדר כרטיסיות, חפש את האוצר. בדיוק, עולה לגג של בכנסת החורבה במעבר סודי, עושה שם משימה מיוחדת, ממשיך לתצפית הכותל, קיצור, יוצא מפה עם שעה וחצי של משחק, מותש לחלוטין, אבל עם הרבה ידע והרבה כיף. תשמע, זה אתה מולטימדיה. לגמרי. יש לנו סיפורים, הצגות, משחקים, מחפש את האוצר כמו, מחפש את העבר, דרך התורה, דרך הסיפורים, ענה על שאלות, עבור משימות, ממש שעה וחצי, מה עוד, או שזה כבר, אתה אומר כבר פה, אתה כבר, כולם שפוכים. אז זה האטרקציות של המשפחות. בנוסף, יש לנו גם יום חווייתי שאנחנו השקנו לקבוצות. מגיעה קבוצה. איזה סוג של קבוצה? קבוצה, זה יכול להיות חברות, זה יכול להיות ארגונים, אוקיי. זה יכול להיות כן. בתי ספר. נכון. כל סוגי הקבוצות. אנחנו בעצם מלבישים את כל הקבוצה, זה יכול להיות עד 50 משתתפים, ואנחנו עושים תהלוכה מקראית אל עבר הקרדו, ושם בקרדו אנחנו עושים צילום קבוצתי לכולם, וכל משתתף בעצם מקבל מזכרת מהיום הזה. אחר כך אנחנו מתחלקים לקבוצות של 5, כל קבוצה מקבלת טאבלט, והם יוצאים בעצם לתחרות בין הקבוצות. אחר כך יש לנו סיור תנ"כי עם מדריך מקצועי ושחקן מיוחד, שבעצם צץ מאחת הפינות ברובע היהודי ומעביר איזשהו קטע שקשור לתנ"ך. כאילו זה לתנך. קורה עכשיו בלייב, אבל בעצם זה שחקן שכבר בדיוק. קיבל הוראה. ואחר כך יש גם ארוחה מקראית. אנחנו עובדים פה עם כל מיני מסעדות. הנה, מגיע, יש למסעדה, הוא מביא את האוכל למסעדה.
בדיוק. רגע, הנה, מגיע המסעדה בדיוק. אני מכיר אותו, הוא עובר פה כל הזמן. הוא קשור לירושלים. כן. הוא קשור, בדיוק. אז אנחנו עובדים כאן עם כמה מסעדות. בעבודות, כן. ברובע, מתאים לכל רמות המחירים. ובעצם אנחנו מגיעים למסעדה עצמה, עורכים את השולחן בסגנון מקראי, הכלים מקראיים, האוכל הוא מקראי, יש גם אוכל לא מקראי למי שלא אוהב, ובעצם מעבירים, המלצרים מחופשים, ובעצם מעבירים ככה האוכל ארוחה. האוכל המקראי הוא כשר אבל. כשר למהדרין, הכל, אנחנו ברובע היהודי. אי אפשר אחרת. אי אפשר אחרת. פה הכל בקדושה. בדיוק. בדיוק סיימנו עם קבוצה כזאת, המרצים של אוניברסיטת אריאל, בחוג להנדסת חשמל ואלקטרוניקה, סיימו אצלנו יום כזה, הם כרגע אוכלים פה במסעדת הולי קפה, ארוחה כזאת. עשו את הטאבלטים, עשו את התמונה, יצא להם חבל על הזמן, נהנו מכל רגע. מה אתה אומר? פשוט חוויה, אטרקציה. כן, עכשיו הבריחה אל העבר מתאים בדיוק לימי הקורונה. למה? כי אתה בקפסולה משפחתית, חמישה אנשים ביחד, בול. באוויר הפתוח. מה צריך יותר מזה? לא צריך מסכה אפילו. נכון. זה הגרעיני, משפחה. לא, שלא תקבל דוח. אז כל, אוקיי, אז צריך מסכה. צריך מסכה. חושב שלה לקיים את החוק, אבל לא כי יש פחד. לא, אין פחד, אין חשש. שמה, איך הגעת לדבר החלומי הזה? איך הגעתי לזה? האמת שבגיל 18 טיילתי עם המשפחה בהולנד, במקום שנקרא וולנדם, למי שמכיר, זה כפר דייגים קטן כזה, שיש שם אטרקציה כמו שלנו, מאוד מאוד מפורסמת, שמתחפשים להולנדים עתיקים עם נעלי עץ והכל, אמרתי, מגיל 18 חייבים לעשות את זה גם בארץ, ובמיוחד בירושלים, במיוחד ברובע היהודי, עם סיפורי התנ"ך. וכך עשית? אין, הייתי בצבא, השתחררתי פה, שם, ו... הלכתי על זה, וברוך השם, עובדים טוב. ממש? ממש. כמה שנים? 4 שנים כבר. אנחנו התחלנו מסטודיו קטן, והיום אנחנו רואים לקבוצות, ושתי אטרקציות, וסיורים. אבל בטח עכשיו, בזמן הקורונה זה פחות קצת... אז נכון, היה לנו עכשיו 3 חודשים קשים. פתחנו בקמפיין Head Start, כדי ככה לגייס שוברים, והקהל הכוחות שלנו תמך בנו, וככה הוציא אותנו מהתקופה הזאת. ועכשיו אנחנו עם פנים קדימה, לעבר הקיץ והחגים. מחכים לעם ישראל בקבוצות, במשפחות, ביחידים, שיבואו, מה שנקרא, אל העבר. לגמרי. אנחנו, אל התורה. אני רוצה להגיד לקהל שבבית, אם אתם מבוגרים או בקבוצת סיכון או משהו כזה, תישארו בבית, תשמרו על עצמכם, הכל בסדר. כל השאר, צאו לטייל. יש לנו מדינה מדהימה. יש לנו הכל בארץ הזאת, יש לנו אנשים מדהימים, אטרקציות מפה ועד הודעה חדשה, לכו תגלו את הארץ. לפני הקורונה תמיד חתרנו לצאת לחול, לעוד חופשה, לאיטליה, לזה. עכשיו נמנע מאיתנו, בואו ננצל את זה. ממש, נבוא לארץ, נבוא לצפון, לדרום, ממש, לירושלים בעיקר, לרובע היהודי בפרט, לליב דה סתם. תקשיב, תקשיב. יש לך, אתם אומרים שתמונה שווה 1,000 מילים. אתם הכנתם סרטון מאוד יפה, שממש מתאר ומסביר ו... בעיניים, לא רק בשמיעה, לא רק דרך האוזן, מה אתם עושים? בוא נראה לצופים את זה, והם יראו את זה, וכבר לבד יטוסו לפה עכשיו. בבקשה. קדימה, בוא נראה את הסרטון. בבקשה. This is the story of 3 extraordinary people. Here is Ruth, a young woman who has never understood why no man like her. תגידי, דבר פה הרבה? ואשר תלך אלך, ואשר תלין אלין, ואשר תמות, אמות ושם אקבר. Aaron, who has always wanted to bring light to the world. David, who strives to become a hero and to save the poor. Sadly, that doesn't work out well for him. However, there is a place where they can be whatever they want to be. And this place is called Live the Bible. מדהים, מדהים, מדהים. גיא, תשמע, תמונה שווה 1,000 מילים, אבל הכנת לנו עוד איזה הפתעה. נכון, אני הכנו לכם גם סרטון שמדמה את החוויה שהקבוצות עוברות כאן, מעבר למה שראינו עד עכשיו, בואו נראה גם את זה. בואו נראה, זה גם מעניין מאוד, בבקשה. היי, עוד אין לנו, עוד לא הכנו את זה, תשמע, אנחנו עובדים על זה. תשמע, זה לא פשוט להשיג את זה מהמדפים, להוריד למטה. אז בינתיים אני אספר לך. בבקשה.
שתקופת הקורונה וזה, אנשים גם פחדים לצאת מהבית. יש לנו גם אפשרות להגיע אליכם. הביתה שלנו? הביתה שלכם. אני גר ברעננה. גם לרעננה, וגם אם אתה גר במטולה, וגם באילת. איך זה קורה? אנחנו מגיעים אליכם, אנחנו מביאים מתקן לתלבושות שלנו, מביאים רקע נייד, סטודיו נייד, ובעצם אנחנו מחפשים אתכם בתלבושות המיוחדות שלנו, ועושים לכם את החוויה שפה, אצלכם באירוע. כמו שלבוש עכשיו, נכון? כמו שלבוש עכשיו, אצלכם באירוע. אני יכול לקבל את הגלריה שלך? בוודאי. כן? בטח, מה זאת אומרת? בשביל זה התכנסנו כאן. אז בואי נעשה סלפי. אני מקבל סלפי עם התמונה החדשה, עם הבגדים של כהן גדול, שאשתי לא תגיד שלא הגעתי לשום דבר בחיים שלי. עכשיו הגעתי. לגמרי. אנחנו ההוכחה. זהו, אתה יכול... עכשיו זה ההוכחה, נכון, גיא? חד משמעית. אוקיי. בינתיים, בוא נצטלם. וואי, תשמע, אני באמת, וואי, זה יפה. איזה יופי. אתה יכול לשלוח את זה לאשתי? בוודאי. יפה, אז תשמע, קודם כל זה כבר... עדן, נכון? עדן, כן. נעביר לה את זה. היא מאוד אוהבת דברים כאלה. אם הייתי כהן גדול, הייתה מזמן... אתם צריכים להגיע לכאן משפחתית. מה? צריכים להגיע כאן משפחתית. קפסולה משפחתית. קפסולה משפחתית. אתה, עדן, שלושה ילדים. שלושה, לפני 100 שנה שלושה ילדים. עכשיו יש שישה ילדים. שישה ילדים? אתה לא עוקב אחריי. אני כל שנה מכפיל. אז אתם כבר לא קפסולה. אנחנו לא קפסולה, אנחנו קבוצה. נחלק אתכם לשתי משפחות. אנחנו קבוצות, אנחנו עוברים לגנש לקבוצות. הבנתי, אז אתם נעשה לכם חוויה לקבוצה, אם סתם לא. תבואו אלינו משפחתית, תעשו תמונה, יהיה לכם לסלון, תעשו גם את המשחק טאבלטים. המשחק מעניין אותי מאוד, זה יכול להיות משימות כאלה, נכון? יאללה, תקפצו אלינו, משימות, צריך להפעיל את הראש, לפתוח תנ"ך, להיכנס לשורשים. ואז רואים שכל מה שקורה בתנ"ך קורה פה במציאות באמת. זה לא סתם ספר. נכון, אתה רואה, אתה עובר בחומה הרחבה, אתר מימי התנ"ך, אתה מגיע לכותל, אתה מגיע ל... תראה, עליך זה לא משפיע על זה שאתה נמצא פה כל הזמן, אתה לא הפכת כבר... אתה נראה לי עדיין חייל. לא, אני חי את התנ"ך, מה שנקרא. אז מה זה אומר? שאל את כל המכרים שלי. אז מה זה אומר לגביך? מה זה? פורים מסתובב כמשה רבנו ברחובות רוטשילד בתל אביב. איפה? בלב, איפה אתה? בלב, אני שם, מה זאת אומרת? כל הזמן. כל הזמן. יפה מאוד. גיא, היה לי לעונג גדול. הסרטון מוכן? הסרטון לא מוכן. אבל הוא יהיה מוכן בהמשך, ואם לא, אנחנו שודר אותו, אנחנו פה כל יום בערוץ 10. אין לך מה לדאוג. זה לא הולך לאיבוד פה. אני לא דואג, הכל בסדר. תודה רבה שהיית איתנו. אחרי זה, את הדברים האלה, תקח את הבגדים של הכהן הגדול, תעביר לכהן גדול אמיתי, שלא סתם יתבזבז עליי. דווקא ישב עליך בול, עודד. כן? יכולתי להטעות, יכולתי להטעות. חד משמעית, אני התבלבלתי. רק האוזנייה לא קשורה, אבל... בסדר, אנחנו נעבוד על זה. חוץ מאשתי אין מושלם. אין מושלם. תודה רבה לך, גיא, שהיית איתנו. תמשיכו להצליח, ושמפה והלאה לא יהיה לך זמן, כי כל הזמן יבואו אנשים, קבוצות, תיירים, משפחות, ואתה תעבוד מבוקר ועד אליי. אמן ואמן. חברים, צאו לטייל, בואו לירושלים, בואו אלינו. מבטיחים לכם חוויה מדהימה. אמן ואמן. אנחנו עוברים עכשיו לפרסומות, להפסקה קצרה. מיד נחזור עם עוד אנשים יקרים והפתעות. אל תלכו לשום מקום. שבתם אלינו, וגם המכוניות שבו אלינו. ערוץ 20, שידור חי, אנחנו כאן ברובע היהודי המקודש והקדוש, ואיתי איציק מלך הפלאפל, נכון איציק? כן, תודה רבה. תשמע, אני מכיר, אני בא לפה הרבה, לא הרבה, בא לפה. פה לעמוד ברחבה, להגיע לפלאפל, צריך לעמוד בתור, להזמין תור, להתקשר שבוע בראש, ואז אולי אחרי אחד מהעובדים שלך, אתה תגיש לי פלאפל הכי טעים בירושלים. היום אני רואה שקצת ריק פה, אם לא הרבה. נכון, נכון. מאז תחילת הקורונה, סגרנו ב-17 למרץ, היה פשוט, אין פה בן אדם ברחוב, אין פה כלום. אף אחד. הגעתי למצב שאני מסתובב ברחוב ב-4 בצהריים, ואין פה בן אדם. פתחנו לפני חודש וחצי, כשהתחילו לפתוח את החנויות. הכל התחיל להיפתח מחדש, וגם, הנה, תסתכל, אתה יכול לראות את הרובע. ריק, אין אף אחד. דבר שבחיים לא ראינו, כאילו גם כשהיה פה את המלחמות והיה פה פיגועים, מצבים הכי מטורפים, בחיים לא הגענו למצב הזה, פשוט הזיה. והעובדים שלך פותרו? העובדים שלי חלק פותרו, חלק מהם בחלט. אני לא מחזיר אותם לעבודה כי אני לא יכול להחזיר אותם כרגע לעבודה. אני עובד לבד כל יום, מ-10-11 בבוקר עד 12 בלילה, כי אין מה לעשות, אני לא יכול להחזיק את העובדים שלי. קונים, אבל מעט. קונים מעט, המדינה לא עוזרת. כל ההבטחות שהם אמרו, לבינתיים לא ראיתי שום דבר. ואנחנו פשוט צריכים לשרוד ולעמוד על הרגליים. זה הסיטואציה שלנו. תשמע, יש פה איזה משהו של קדושה, נכון? ברור. שהוא מעל כל הדברים הגשמיים, שאנחנו באים אליהם בטענות.
וכל, ועדיין אתה אומר שצריך להיות כאילו מעל. בכל זאת, יש פה זכות למכור פלאפל במקום המקודש הזה ברור, בעולם. ברור, אני, תקשיב טוב, זה מטורף, אחי. המקום הזה, יש פה כל הזמן אנשים שונים, דתיים, חילונים, וזה תמיד תחלופה של אנשים. זה אווירה מאוד טובה, הרוב היהודי. הכותל גם. אתה לא יכול לעשות, המקום הזה פותח אותך בטוב או ברע? בהכל, אני גר פה 20 שנה דרך אגב. איפה פה? פה, הנה, שמה, למעלה. שם גר? כן. 20 שנה? גר פה 20 שנה. ספר לנו איך זה לגור פה 20 שנה. תקשיב טוב, אני הולך לתל אביב, וזה פה, שם, אני חוזר, אני עובר את שער יפו, אני מתמלא בכוחות מטורפים. מה יש פה? מה זה? מה זה? מה זה? לא יודע, זה, אתה מכיר את סינדרום ירושלים ככה, אתה שמעת על זה? אז כנראה סינדרום רובע היהודי, אתה נכנס לפה, אתה כאילו מקבל את כל הקדושה אליך. ממש? כן. איך זה משפיע על החיים שלך? מעולה. הקדושה הזאת? מעולה, אני כל הזמן מתקדם, אני רואה את עצמי גם מתקדם, ואני רואה את עצמי לאיפה אני שואף להיות, ואני רואה שאני גם אגיע לשם. איפה אתה שואף להיות? אני כרגע, אני גם רוצה להיות די-ג'יי. אוקיי? אני די-ג'יי כבר. בסדר? אבל באמת, אני רוצה להיות די-ג'יי בינלאומי וזה, למרות שעכשיו קצת קשה להיות בינלאומי, אין לנו טיסות, אין לנו כלום. אבל יש די-ג'יי בקדושה, יש די-ג'יי בקדושה? יכול להיות, למה לא? בחתונות ודברים כאלה, כן? נכון, נכון, נכון. זה, הנה, אמרת, זה די-ג'יי בקדושה. ומה זה לך נותן? אתה לומד פה, אתה עושה פה, אבל היית פה שהיית נער, לא? אני פה כנער, אני עובד פה 12 שנים בחיים שלי בכל הרובע היהודי. לא ספציפית העסק הזה, בעוד הרבה עסקים פה ברובע היהודי. למשל, איזה עסקים? עבדתי בברביקיו שהוא עכשיו בשיפוצים. מה, מכיר אותו? עבדתי בשיש קבב, במוצרלה לשעבר. יש לי פה עבר ברובה, בוא נגיד ככה. ממש? כן, כן, גם שם פה בפיצה דליק עבדתי. אז מה, איפה אתה, אנשים שבאים, מה אתה ממליץ לראות? מה הדבר שאתה אומר חבר'ה על זה, חוץ מהקוטש שכולם מכירים, שזה מפורסם, מה לא לוותר? מה לא לוותר? כשאתה מגיע לירושלים לרוב היהודי. אתה חייב ללכת לכותל. טוב, זה כמובן, זה אנחנו... חייב, לא, יש פה אנשים שדיברתי איתם לפעמים גם שהגיעו לפה, אומרים לי, אני גר במדינת ישראל 32 שנה, בחיים לא הייתי בכותל. איך יכול להיות דבר כזה? יש דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? אתה מבין, זה הזיה, כשמישהו אמר לי את זה, אני אמרתי לו, אשמן, זה לא יכול להיות. הוא גר בארץ, לא היה בכותל. בחיים שלו, 32 שנה, לא היה בכותל פעם אחת. הגיוני? לי זה לא הגיוני, אבל כנראה שזה הגיוני, אתה אומר, אני מאמין לך. אין, חייב, חייב, הכותל, הכותל, כל בן אדם שהוא יהודי. כל העולם, בלי קשר ליהודי. חייב להגיע לבקר בכותל, מקום קדוש לכל העמים, כשהיה את בית המקדש. כל כך אתה הולך לשם? פעם בשבוע, שבתות. כן? כן. כל שבת בכותל? משתדל, לא יצא לי כל פעם. מה, יש לך איזו פגישה עם הבורא? כן, אני דיבור אישי איתו. בכותל, הכל נפתח. כן. אני בורא עולם מבחינתי, הוא חבר. ברור שהוא בורא עולם, אבל הוא גם חבר שלי. יפה. חייב לדבר איתו. זהו, באמת, אני מזמין את כולם לבוא לפה. בבקשה, הנה, הצופים, תזמין אותם. תבואו לכותל, גם תתפללו, גם על המצב, על עם ישראל, על כל העולם. תבואו, תעזרו לנו לעמוד על הרגליים, ושכולם יבואו לטעום מהפלאפל של איז'ו. אני מודה לך מעומק הלב, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. מעומק גדול. ועכשיו אנחנו רוצים להזמין פה עוד חברה חדשה. הנה, תניח את המיקרופון, היא תבוא במקומך. תודה שבאת, תכין פלאפל, אני כבר בא לאכול. ושימו לב, אנחנו עושים עוד הרבה הפתעות, כי אנשים באים ושווים, ויש להם כל כך מה לספר לכם, ולהסביר לכם, דברים שגם אני לא ידעתי. אז בואו נערך ונקבל לכאן את האורחת הבאה שלנו. הנה המיקרופון, שלום גברתי, מה שלומך? דפנה. דפנה. לא גברתי. את גברתי, מבחינתי את גברתי. דפנה, תציגי את עצמך לצופים שידעו מה את עושה כאן. טוב, אז שלום, שלום וברכה. לי קוראים דפנה קנדל. אני מתגוררת בעיר העתיקה. זכית. לגמרי, לגמרי זכיתי, ממש. כבר למעלה מ-22 שנים, וואו. ממש מאז החתונה, אבל מה שעוד יותר מעניין, זה שאני לא מתגוררת כאן בחלק הזה. אלא? ברובע המוסלמי. מה המיוחד דווקא ברובע המוסלמי? אז אני... היית שם הפעם? בוא נשאל קודם אני ככה. אני חושב שכן, אין מקום בירושלים שלא הייתי בו, אני חושב שהייתי שם. אם היית, היית יודע. כן? מרגישים את זה? הרובע המוסלמי זה קצת נראה אחרת, גרים שם בעיקר ערבים, בני דודינו. אבל יש שם, ברוך השם, כבר גם היום הרבה משפחות יהודיות, שמפוזרות על כל רחבי הרובע המוסלמי והנוצרי ביחד. אז מה, מרגיש, את מספרים מה מרגישים? אז למה זה, למה זה מיוחד יותר? כן, אז קודם כל, כמו שאמרתי, אני גרה שם למעלה מ-22 שנים, ולפני בלי כ... בלי פחד. רוב הזמן בלי פחד. רוב הזמן? נכון. לא, נהיה אמיתיים. יש לפעמים רגעים.
אוקיי. ולפני כחמש שנים בעצם הקמתי את העסק שלי, אירוח ביתי, ברובע המוסלמי, שהרעיון שלו באמת להביא קבוצות, שקבוצות, יחידים, משפחות, זה יכול להתאים לכל מיני אפשרויות. למפגש, מה שמיוחד בעצם באירוח שלי, זה לא כמו סיור שלוקחים אותך, מראים לך אתר כזה, אתר כזה, אלא זה מפגש. אתה נמצא, אתה לא מבקר. בדיוק, אתה מבקר, אבל בתוך הבית של הבן אדם. כן. זה מפגש, אני קוראת לזה במימד אחר. זה לא רק לראות, לטעום, אלא זה פשוט להיפגש. להיפגש עם הדברים הכי, עם החיים. עם החיים שלנו ברובע המוסלמי. וזה בעצם מה שאני עושה באירוח הזה. אני משתפת את הקבוצה שלי בסיפורים על החיים, באתגרים, בזכויות, כמו שאמרת, הזכות שלנו. לפעמים גם בפחדים. אבל זה בא ככה גם דרך שאלות שלהם. ואנשים אין להם פחד דווקא לבוא להשתכן או להיות, לבקר במקום הספציפי שהוא באמת יותר מרעיד מאשר המקום ההגיוני יותר, שהוא רגוע יותר כאן. יש אנשים שפוחדים, אני אומרת את האמת, יש אנשים שלא יבואו אליי, אני יודעת את זה. יש אנשים שלא פוחדים או שקצת מפחדים ומתגברים. ההגעה אליי תמיד אני דואגת להבטחה, וגם ככה באופן כללי אנחנו מתהלכים ברוב המוסלמי, יש לנו הבטחה של 24 שעות ביממה. איזו הבטחה? זה מטעם משרד השיכון. הילדים שלי, לדוגמה, הם הולכים לבית ספר, הם הולכים לליווי, באים שני מאבטחים, לוקחים אותם עד לאזור בטוח, מה שנקרא. אני כבר לא הולכת ככה. ככה כל יום? כל יום. כל יום. תבואי אישה, תגיד לעצמה, למה, למה, למה היא צריכה את זה? למה תחי נורמלי באיזה מקום? רוצה ירושלים בסדר. כל פה קדוש בירושלים. למה, למה עד כדי כך? הרי זה לא טבעי. נכון. קודם כל שאלת את השאלה שבאמת כולם שואלים אותי. למה? למה או למה? למה? בשביל מה? למה סבך את החיים? כן. אז באמת חלק מהרעיון של המפגש הזה אצלי, זה באמת איכשהו להגיע למקומות היותר עמוקים של הנפש שלנו, אם אפשר להגיד ככה, כי ירושלים היא נוגעת בכל אחד, אני חושבת. אם בן אדם ככה, הרבה פעמים אני שואלת את האנשים שבאים אליי, אתם אוהבים את ירושלים? כן, מה? את הסמטאות, את הכותל, את האווירה, נכון, אבל יש משהו יותר עמוק. מה? הלב, הלב שלנו שם, הנשמה, ירושלים זה הנשמה של עם ישראל, אני חושבת. זה המקום של בית המקדש. ולכן גם אי אפשר לחלק, אי אפשר להגיד, זה הרוב היהודי, זה הרוב המוסלמי, זה הרוב... אתה יודע מי עשה את החלוקה הזאת? מי? הבריטים. נכון. אז זהו, אז מה, הבריטים כבר לא כאן. אנחנו כאן. אז לא צריך בכלל לחלק, אתה יודע, הכל מקשה אחת. כן, ירושלים זה ירושלים. ב-67, בתשכב, עם ישראל חזר לירושלים, לכל ירושלים. נפנו את הדגל על הכותל. וירושלים, זהו, מעט אנחנו עכשיו, מה שקרה... שמפאת המצב היו שם המון ערבים ואיכשהו לקחנו צעד אחד אחורה וחשבנו אוקיי זה לא שלנו ורק כמעט 12 שנים אחרי שהתחילו לשקם את ההריסות ברוב היהודי פתאום נזכר אדם בשם עתי דן שרגע מה קורה עם הרוב המוסלמי גרו שם משפחות יהודיות גם קודם יש שם ממש בתים עם שקעים של מזוזות עם מגני דוד זה היה בתים של יהודים שפשוט נאלצו לברוח בגלל הפרעות ואנחנו יש שמעתי ככה מישהו שאומר אנחנו בעצם היום השביעי של מלחמת ששת הימים. כן. זה אומר הכל. כן, אז אנחנו ממשיכים בעצם את מה שהחיילים שלנו עשו, ואת מה שאנחנו נתבעים לעשות, כי ירושלים כולה היא שלנו. ולכן אני פתחתי את העסק הזה. אני בעצם מזמינה, יכול להיות משפחות, יכול להיות אירוע משפחתי, נגיד אפילו יום הולדת, לחגוג יום הולדת עם תוכן. ברובע המוסלמי. בבית שלי. טוב, הבית שלך כבר יהיה מקסים. עם קפה, ועם עוגה. עד שנגיע הבית. עם הבטחה. זה רעיון אחד. הבטחה קבועה. כן, שמביאה אותם עד הבית, מפגש של שעה, שעה ורבע, עם כיבוד קל. זה יכול להיות מפגש של סיום ועדי עובדים, סוף שנה למורים. זה יכול להיות חגיגות בר מצווה שמחפשים ככה מקום, אז אצלי. אני גם עושה ארוחות, אם רוצים, כאילו ממש ארוחה, ככה להפוך את זה לאירוע יותר גדול. זה יכול להיות גם בליווי ארוחה. זה מתאים לאנשים שאוהבים את ירושלים, שמחפשים גם משהו קצת אחר. ושלא מפחדים. רגע, איך את לא מפחדת? מה גורם לך באמת להיות כל כך רגועה ברוב המקרים? בגלל ההבטחה שיש שם? לא, אין לי הסבר לזה. זה משהו כנראה בנפש שככה גדלתי. אין לי הסבר. באמת אני לא מפחדת.
אני חושבת שגם זה משהו שאני משרה, זה חלק מהרוח, אני גם קצת מספרת על המשפחה שלי, אנחנו משפחה ברוך השם, אני אימא ל-11 ילדים. וואו, תשעה בנים רצופים, ושתי בנות בסוף. וואו, טוב שלא ויתרת. הקדוש ברוך הוא לא ויתר. וחלק באמת מהרוח זה גם קצת לספר איך מגדלים משפחה בתוך משפחה שמחה ורגועה. הילדים שלי אוהבים לגור ברובע המוסלמי. באמת? ספר לך סיפור, יש ככה גם קטעים קצת, שאלת אותי מפחדת, יש קטעים גם ביטחוניים שהם, אני לא, לא אשקר, זורקים לפעמים דברים, עכשיו הרבה יותר רגוע, אבל היה תקופות, זה עולה ויורד. ובאחת הפעמים יצאנו מהבית, וישארנו ככה את הילדים, והיה אירוע ביטחוני, זרקו לכיוון הבית, אבנים, זיקוקים, נפצים, דברים ככה, ואנחנו רוצים לחזור הביתה, ומגב עוצר אותנו, משטרה עוצר אותנו, ואומרת לנו, אי אפשר לחזור, יש שם האירוע. אנחנו אומרים, אבל הילדים שלנו שמה. קיצור, אנחנו, עקבו אותנו שם ככה 10 דקות, הייתי באמת במתח מאוד גדול. ואז נתנו לנו לחזור הביתה, ואנחנו ככה נכנסים, אני רצה ככה לילדים, אני רק רוצה ככה להרגיע אותם. ומה הם אומרים לי? מה? הפסדתם, היה אקשן. אמא שלי, שהיא ב-83, תגיד לי, היא משוגעת. היא תגיד, האישה הזאת משוגעת. כן, יש כאלה שחושבים את זה. כולנו קצת משוגעים, כל אחד יש לו את הדברים שהוא משתגע עליהם. ואני חייבת להגיד לך שאני ירושלמית במקור, אני גדלתי בירושלים, ולא תמיד כל כך הייתי מחוברת. דווקא המגורים לא יודעת אם לקרוא זה המסירות נפש, אבל המקום הזה שאתה פשוט אכפת לך ממשהו ואתה מתמסר אליו, זה מחבר אותך. וזה מה שאני רוצה בעצם לתת את החוויה הזאת של החיבור ירושלים לאנשים שמגיעים אליי. את ממשיכה, את לגור שם, לא יוציאו אותך משם. אנחנו בינתיים, לא יוציאו אותי. אולי הכהנים, כשיבנה בית המקדש, אני צריך לפנות להם את הבית, אני לא יודעת. הם היחידים. אבל את שמה, ממשיכה להארח ולהזמין כל יהודי ויהודי. אני אשמח שיבואו אליי. זה באמת חוויה מסוג אחר. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. זה לא כמו שלפעמים הולכים לסין ונכנסים לבית של איזה סיני. זה משהו אחר, כי ירושלים עוד פעם, כמו שאמרתי, זה בלב של כולם. אז כל אחד יכול להתחבר לזה. פעם נסעת שם עם האוטו? אני זוכר שעבר זה שם אולי במקרה, אולי לא. אי אפשר לעבור שם עם אוטו, דרך אגב. למה לא נסעת? רק בחוץ, מחוץ לחומה. אולי בחוץ, בחומה. זה חלק מהסיפור. איך סוחבים קניות, איך הולכים ללדת. אבל מרגישים את זה כבר גם מסביב, לא? כן, באזור איפה שנוסע קו אחד, אני גרה ליד שער הפרחים, אם אתה מכיר. אנחנו הצפונים של העיר העתיקה. כן. אז הצפונית. כן. השער הפרחים וכולי, כבר שם יש דפיקות לב. כן, פעם ראשונה, פעם שנייה, אחר כך זה כבר עובר. מתרגלים. מתרגלים. טוב. והשכנים גם, יש הרבה סיפורים שזה חלק ממה שאני מספרת, סיפורים נחמדים, הם יכולים לעזור לנו. היה לנו סיפורים שזה ילד עלה על הגג, מקום מסוכן, והשכנה מלמעלה פשוט קראה לשכן ורצו ודפקו אצלנו על הדלת שהילד בסכנה. יש גם דו קיום, באמת. אנחנו חיים אותו, אנחנו לא רק מדברים עליו. ניצח אותנו, אנחנו, כבר אני רגוע. כבר עושה לך חשת לבוא. כבר השיחה הזאת הרגיעה אותי ופיתתה אותי לבוא לרוב המוסלמי. באמת בכיף. בלי נדר, נבוא עם משפחה, בלי נדר. עם המשפחה. בעזרת השם, אני מחזיר את השידור. אנחנו מחכים לכם. תודה רבה לך, באמת. ואנחנו נעשה את השידור לאולפן לקצת הפסקה קצת, לפרסמות, להירגע. אבל פה יהיו עוד הרבה דברים מעניינים, אז אל תלכו לשום מקום. עכשיו, לא, אנחנו מחזירים. הם רצו לחזור קצת. טוב, בואו, רברה. לא רוצים לחזור. חוזרים אליו. תשמע, אמרו לי, חוזרים לפרס. תשמע, פה יש רגע גדול. יש רגע גדול, רבותיי. יש פה אדם יקר שאני מכיר מעומק ליבי. והוא אפילו מורה קצת של הבן שלי. זהו. בוא, תציג את עצמך, לא רוצה לקח לך את הסיפור. אולי אני אציג לכם את עודד. לא, לא, לא. אני חננאל אלרן. החננאל והצדיק הגדול האהוב עלינו. כן. אמר כולם צדיקים. גר ברמת השרון. והתחלתי ללמד השנה בישיבת הכותל, ועוד חודש אנחנו עוברים לגור כאן, בבית כאן ממש. ומר לוין הצדיק הגדול, הוא אהוב עליך מכולם, נכון? רבי אריה לוין. רבי אריה לוין. כן, שאם כן. אתם רוצים סיפורים, הדוקטור לרבי אריה לוין זה האיש היקר הזה. נכון? אני יכול להציג אותך ככה? דוקטור לרבי אריה לוין. האמת, אבל עודד, אני יכול להגיד עליך משהו? שידעו. כן, בבקשה. אני הכרתי, איך הכרתי את עודד? התחלתי ללמד הילד המתוק שלכם. אוריה. את אוריה, כן. ועודד ועדן היו יושבים ככה ומקשיבים בתמימות ופשטות. גונבים, גונבים את גונבים, הדעת. ואני בכלל לא הכרתי, אני לא רואה טלוויזיה כמעט, נכון. לא זה, אז לא הכרתי מהטלוויזיה. ובכזה תמימות, אחרי זה שהם אמרו לי שזה אנשים פורסמים, אמרתי, מה, כאלה אנשים תמימים, פשוטים, לא טובים. לא כאלה תמימים, זה הבעיה, לפעמים היינו תמימים. זהו, וגם, פעם אחת אפילו, אתה זוכר, היה מישהו שהיה אוסף אוכל מהזה, וליד כן. הבית שלי, נכה בשתי רגליים. נכון, מכיר, פגשתי אותו. ואז, אחרי זה, זהו, אז ראינו שהוא מסכן, ואז
ואז פגש... נכון, אמרתי לו, עודד לבוא אליו, כן? לקחת אותי אליו. לקחתי אותך אליו, אתה לא יודע איך הוא שמח. אני עוד צריך להכיח אותך... זיכית אותי. זהו, קרתו לו את הרגל השנייה, גם אני צריך עוד פעם לקחת אותך אליו שוב, איך הוא שמח מזה. זיכית אותי, זה איש יקר. זהו, זה אנשים טובים. זהו, מה זה ירושלים? אבל מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? אני מלמד כאן... אתה ברמת השרון. זהו, אבל... נהיה לי געגועים לירושלים העתיקה, לכותל. אוקיי. אולי נעשה חברותה כאן, עודד, פעם בשבוע. והגעת לפה לכותל? הגעתי לפה לישיבת הכותל. ומאז אתה פה? כן, מתחילת שנה, ולא רק... השבוע ממש קיבלנו החלטה בעזרת השם, אנחנו עוברים לגור כאן עוד חודש. מה אתה אומר? כן, כיף חיים. ואתה תהיה פה מה, מורה, רב? רם, רם, כן, סוג של רם בישיבה. מלמד, רב בישיבה, בדיוק התפקיד הזה, נראה. למה אתה ככה? הלב פה, אתה לא יכול, זה כאילו מישהו בא לוקח חבל, דמיוני, ומושך אותך כבר שנים לפה. אני אגיד לך הלב, הלכאורה ירושלים, נכון, הנביא אומר, כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלותייך, הלך וקראת באוזני ירושלים, לאמור, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלותייך, לכתך חיי במדבר. ירושלים, איך היא הלכה? ירושלים, א', שעם ישראל הלכה במדבר, לא היה עוד ירושלים, זה היה יבוס. חוץ מזה, איך היא הולכת? איך ירושלים הולכת? איך הבתים יכולים ללכת? אפשר. וגם, כמו שאתה אמרת, לב, ישעיהו אומר, דברו, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים וקראו עליה. איך יש לב? יש לב. זה ירושלים, זה ירושלים, זה אנחנו. ירושלים זה כאילו, הנפש החיים אומר, כן, זה הנשמה של כולנו, זה כנסת ישראל, נשמת ישראל. אז בעצם אם זה ככה, לא צריך בירושלים, אתה יכול לחיות בתל אביב ולהרגיש את ירושלים בלב, ולמה צריך לגור דווקא פה ברוב היהודי? לא, כאן זה לחיות בלב, זה כמו שעושים ניתוח לב, אז צריך את הניתוח לב לעשות בלב. הבנתי, אם אתה עושה ניתוח לב, אז תבוא לב שיש מנתחים. כן, אבל לא, אנחנו אוהבים כל אחד מעם ישראל, וכל אחד איפה שהוא גר זה טוב מאוד. אנחנו לא בשביל עצמנו. אני אמרתי, אני חס וחלילה, זה לא בית פרטי שלי שאני עובר לגור כאן. אנחנו שליחים, מי שכאן הוא צריך להיות שליח. אז אם אני עובר ברחוב, אני בא אליך, אתה חייב להזמין לי. ברור, אתה חייב, כתוב, זה לא סתם, זה בהלכה שעולה רגלים, שאת בני ירושלים היו חייבים, צריכים להערך את עולה רגלים. ירושלים לא נתחלקה לשבטים. אני עכשיו באתי לפה בהפתעה. אליי אתה יודע, עודד, שגם לרמת השרון היית בא בהפתעה, היית יכול... בא בהפתעה, עולה ואיזה עם המשפחה, אומר לך, באתי, אתה חייב להערך אותי? אני מערך אותך כאילו, כן, אני, זה לא שרק חייבים, רוצים. כי מי שגר בירושלים לא נתחלקה לשבטים, זה לא סתם, זה לא שייך לשבט מסוים בכוונה. כי זה שייך לכל עם ישראל. כל אחד כאן זה הבית שלו. יש כאן, אני אגיד לך סיפור אפילו, סיפור קצר. מישהו כאן סיפר, סולי אליאב היקר, הוא סיפר את זה למישהו. הגיע אליהם כל פעם למשרד, מישהו דופק, או רוצה לעבוד, יהודי זקן. אומרים לו, נחזור אליהם. מציק, סולי בסוף יצא אליו, אומר לו, תגיד, מה נסגר? מה הסיפור שלך? אומר, תשמע, אני הייתי בשואה. ויום אחד, הוא היה במחנות, יום אחד חלמתי כזה באמצע העבודה, איזה גרמני בא, הוריד לי קאט של רובה על הראש, ואמר לי, על מה אתה חולם על ירושלים? בחיים לא תראה את ירושלים. הוא אומר, האמת, עד אז לא חלמתי על ירושלים. מאז לא הפסקתי לחלום על ירושלים. והוא יהודי בן 98 יום, היום הוא כבר פחות, פשוט, אז הוא נתן לו עבודה, הוא אומר לי, תביא לי משהו, אני כל הזמן חולם על ירושלים רק לעבוד, לנקות את הזה, בסוף הוא נהיה לחלק את הכיפות לאנשים בכניסה, מי שזה עוד יראה אותו, פעם בו הוא מגיע, מחלק תבוא, אתה מבין, אז מה, אני ירושלים שייכת לי יותר, אני לא חס וחלילה, אז מה אם אני גר? ירושלים זה של כל עם ישראל. אתה לא אדם נורמלי, נכון? אתה מיוחד, אתה לא אדם רגיל, אתה מסכים איתי, שאתה, באיך שאתה חי את החיים, זה לא אדם, זה יותר קרוב למלאך מאשר מאדם. חסר, אני לא... ככה אני חושב. אפס. תשמע, אני חייב לחזור לאולפן להפסקה. עודד, כיף שנפגשנו. אל תלך, אולי אני אדבר איתך, או תישאר בסביבה. אנחנו אוהבים אותך ורוצים להידבק בך. פרסומות ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שימון, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. מה זה המקום המופלא הזה? זה ארבעה בתי כנסת ביחד. כן, ארבעה בתי כנסת. הסיפור שלהם מתחיל מהבית כנסת הזה, בית הכנסת יוחנן בן זכאי. עם השנים הקהילה היהודית גודלת, יש לנו את אליהו הנביא, האיסטנבולי, האמצעי. וככה היום, ברוך השם, בתי הכנסת פעילים, חיים, נושמים. מה הם פעילים? מה קורה פה ביום יום? איזה פעילות יש פה? יש פה לימוד תורה, יש פה בר מצוות, חתונות, בריתות. איך חלקים את זה? יש פה ארבעה, נכון? כל אחד יש לו כניסה משלו, יציאה משלו. פשוט הכל במבנה אחד, כי באותה תקופה המוסלמים לא כל כך הרשו לבנות כמה שרוצים בתי כנסת, אז סגרו עוד חדר, סגרו עוד מסדרון, וככה נוצר ארבעת בתי כנסת. ומי בא לכל אחד? מי בא לזה למשל, של יוחנן בן זכאי? לכאן מגיעים ספרדי כללי של הרובע היהודי, בית כנסת אליהו הנביא מגיעים האשכנזים,
והבית כנסת האיסטנבולי מגיעים נוסח ספרדי-פורטוגזי. מכל וכל. כן. ואתה אומר לי, מה קורה פה ביום כיפור, אני רוצה לדעת. ביום כיפור, ברוך השם, כל בתי הכנסת מלאים. מקומות, דפוסים. עין. כולם, אי אפשר... אי אפשר להשיג. ותיירים באים לפה כדי לראות את המקום המופלא הזה? זה הבית כנסת אחד מהיחידים שהוא בעצם פתוח לתיירות, שמגיעים, רואים פה את כל הסגנונות של כל מיני יהודים, כל בית כנסת הוא בנוי בצורה שונה, נוסח שונה, סיפור שונה, יש גם את המוזיאון. תייר שמגיע רוצה לראות בעצם את כל ה... להבין מה זה בית כנסת, הוא מגיע לפה ומקבל. מישהו רוצה להבין מה זה בית כנסת, בא לפה, או מפה, או מהשני, או מהשלישי, או מרביעי, בטוח יבין. כן, איכשהו זה ייכנס לו. אחד מהארבע ייכנס לו. כן. טוב, אתה, מה אתה עושה פה? אתה מדריך? רציתי לנהל את המקום הזה. את הארבעה או את הפריסט אחד? את כל הארבעה? הארבעה, זה בא בחבילה אחת, השלישי חינם. חינם. כל הכבוד. שמעון, אנחנו נהנים פה מכל רגע, הנשמה עולה איזה כמה עולמות, באנו בעולם עשייה, הגענו לעולם היצירה, פה זה כבר עולם בריאה, זה עולם גבוה. כן, זה... תראה, יש פה הרבה הרבה מסורות, מכתירים פה את הרב הראשי, הראשון לציון כבר 200 שנה, הרב עובדיה הוכתר פה, הבן שלו, מעמד נשיא המדינה, יש פה גם את השופר וקד השמן על עדן החלון, שמסופר שזה יחכה למשיח, שיתקעו בשופר, המשכו אותו בשמן המשחה, זה אבנים מדברות בעד עצמם. זה שאתה פה, זה משפיע על החיים שלך, נכון? כן, זה חיים עם משמעות, זה ברור. יש נשמה יתרה? כמה נשמות יתרות? ארבע. תודה רבה, שמעון, זה עונג גדול, אנחנו נוכל להתענג פה על המקום עוד ועוד. אמן, תודה רבה לכם, ותבואו תמיד. אמן. מקום לגברים כמובן, נכון? הו לא, והיסטוריה... לא, החפתי את ההו. אתה יודע שהיסטוריה זה his story. His story. His story, אבל אנחנו צריכים לדבר גם על ה-hair story. Hair story. נכון, ובעצם מי שכותב את ההיסטוריה, ומי שכתב את ההיסטוריה בעבר, היו בעיקר... נשים. גברים. איש. מי שלימדו אותו קרוא וכתוב. אנשים היה להם תפקיד אחר, הם היו במטבח, הם גידלו ילדים. את הורסת לי את זה, הם היו בבישול. רציתי להגיד דברים אחרים, ואת כל הזמן מנסה שתגיד דברים, אבל את לא מצליחה. אבל תקשיב, יצאנו משם, יצאנו, אנחנו גם שם וגם בעוד מיליון דברים אחרים. ופתאום בשנים האחרונות נוצר איזשהו מצב שמתחילים לספר את הסיפור של ירושלים, אבל מהזווית הנשית שלה. יש דבר כזה. מה זה יש דבר כזה? התעוררות. רק ברדיוס שאנחנו יושבים בו עכשיו, אתה יודע כמה אנשים חיו ופעלו? כמה? תקשיב, אנחנו לא מצליחים לספור מרוב שהם מיליונים. עד כדי כך. בחיי, תסתכל, אתה רואה את הבית כאן? כאן גרה אישה בשם רייזלה פיינשטיין. כן. לא בבית הזה, כי הבתים כולם נרסו על ידי הליגיון הירדני. כן. במלחמת השחרור. כתב על זה אחר כך משה דיין שכמה טוב שעבדאללה עטל ביקש להשמיד את ההיסטוריה היהודית ולכן הוא הורס פה את כל הבתים, אבל בעצם הוא הביא לזה שאחר כך נגלה המון דברים חדשים. ומה גילינו? מה גילינו? אז לא, תכף יבוא יוסף, יספר לנו מה גילינו ואיזה דברים מצאנו פה מתחת לאדמה. אבל כאן בבית הזה גרה רייזלה פיינשטיין, לפני 200 שנה. היא הייתה אשתו של רב דוד פיינשטיין, אבל היא הייתה אשת חיל אמיתית. הייתה לה חנות, היא מכרה בחנות הזאת צמלות קלה. אבל האתיקט שבו כתוב המחיר היה תמיד ריק. היא הייתה מסתכלת על הגברת, ולפי זה מחליטה כמה היא צריכה לשלם על הסמלה. כדי שלא משנה אם יש לה או אין לה, תמיד יהיה לה משהו לתת. הבנתי. זאת הייתה היא, אבל היא לא הסתפקה בזה. מה הסתפקה בעוד? רייזלה פיינשטיין, היו לה פה עוד חברות. הרבני דיסקין, שגרה פה במעלה חלדיה, אשתו של המהריל דיסקין, כן. שהיה רב גדול בירושלים, והיא מתחברת גם לגברת... לגברת נוספת, הן שלושתן יחד מקימות את חברת עזרת נשים. תשאל, מה זה חברת עזרת נשים? אני רואה שאתה פותח עיניים. חברת עזרת נשים מקימה בעצם סוג של בית חולים לחולי נפש. הן לוקחות נשים שיולדות ילדים, ואחרי שהן ילדו ילדים, המצב רוח שלהם השתנה, והם... ההורמונים, ההורמונים. אבל מה זה ההורמונים? איך קוראים לזה היום? איך? למצב רוח אחרי לידה שהוא קשה וחוסר יכולת לתפקד. דיכאון אחרי לידה. נכון, ואיך קראו לזה במאה ה-19? אני רואה רוצה להראות לך משהו שכבר עשית במגדל דוד. אה,
וואי. ומשתוקקים פה הצופים. אנחנו חייבים לראות את זה. לראות את זה, אבל אנחנו לא נפסיק לדבר עוד, אבל רק זה טעימה למה שכבר עשית, וזה חשוב שנראה את זה. כי גם שם יש אישה, אילת ליבר. בגלל זה אני אומר את זה. יאללה, בוא נראה. בוא נראה. מורד או איך לא פה? נמצאת איתנו אילת ליבר, מנהלת המוזיאון. אילת, איזה כיף להיות כאן. נכון, כיף שאתם כאן. סוף סוף, אחרי 3 חודשים, פתחנו שוב, וכיף לראות כאן קהל. ספרי לנו קצת, האבנים נראות נקיות, אני רואה שככה ניקיתם גם אותם. מה התחדש במוזיאון? 3 חודשים ישבתם בבית, לא עשיתם כלום? לא, היינו כאן כל הזמן, האמת. עבדנו באופן וירטואלי דרך הרשת, אבל אנחנו אוהבים לראות את הקהל מקרוב, לא דרך מסכים, אז שמחנו לפתוח. אבנים נראות נפלא, נוקו, אגן פורח, הכל ירוק, ואפילו פתחנו תערוכה חדשה. במיוחד בקורונה ישבתם, ומתי בעצם נפתח המוזיאון מחדש? כבר אפשר לבוא? ממש אפשר לבוא, בסוף השבוע שעבר. כלומר, ממש כמה ימים שאנחנו פתוחים ושמחים לראות שוב אנשים בעיר העתיקה, וגם כאן על חומות ומגדלי המצודה. ותגידי, אנשים כבר מגיעים? מגיעים, יש תנועה. הבוקר כבר ראיתי סבא וסבתא עם נכדים של חופש גדול. מגיעים אנשים שבוחרים חופש בירושלים, שזה מקסים. אנחנו תמיד אוהבים לנפוש בירושלים. תספרי רק על התערוכה החדשה, מה יש בה? התערוכה החדשה נקראת זאת המנגינה שלנו, והיא סיפורה של משפחת בנאי המפורסמת, אבל זאת לא תערוכה על המפורסמים במשפחה, אלא תערוכה היסטורית באמת על הסיפור של המשפחה. הסבא רחמים בנא עלה לירושלים מתוך ציונות אמיתית בשנת 1881, התיישב מחוץ לחומות העיר העתיקה, כי לא קיבלו אותם הרוב היהודי של אז, תקופה עותמנית, היה צפוף, היה מאוד מאוד סגור, ואחר כך מונטיפיורי העביר אותם לאזור משכנות שענני, ומשם הם עברו לשכונות הנחלאות ושוק מחנה יהודה. המשפחה נקראת בנאי כי זה היה המקצוע שלהם. בנאים. בנאים. אז רק אתם מגלים פה מלא סודות שלא ידענו על המשפחה הזאת שלוקחים אותנו 200 שנים אחורה. זה לא רק יוסי בנאי של עכשיו. ממש ממש לא. מסתבר שהקהילה היהודית בשירז, ממנה הם הגיעו, הייתה כולה קהילה מנגנת ושרה ומספרת סיפורים. למה בדיוק שירז? אז תבואו ותגלו. ואנחנו גם רואים שלאורך הדורות, גם הצעירים במשפחה, האומנים המאוד עכשוויים ומפורסמים, משמרים את המסורת של בית הכנסת, של הפיוט, של השירים של המשפחה, ורואים את זה מקסים בתערוכה. התערוכה היא מוזיקלית, החוויה שלה היא דרך האוזן, ודרך סרטים שבעצם צילמנו במיוחד לתערוכה הזאת, כולם שיתפו פעולה. עם משפחת בנאי של היום. עם משפחת בנאי. היה חשוב לנו גם באמת שכל הדורות יהיו מעורבים, גם הצעירים, גם המבוגרים. כולם מספרים את הסיפור של סבא אליהו, של סבא מאיר, של סבתא בחורה מהשוק. וככה מתערבב לנו באמת הסיפור המשפחתי עם ההיסטוריה של ירושלים. כי הכל שם, היציאה מהחומות, הבנייה של העיר, מלחמת השחרור, וכמובן גם הריחות, הטעמים, ההווי של השבת בבוקר בירושלים, השפה הבנאית שככה גלשה לתוך הגשש החיוור, מסתבר שממש נולדה בתוך השפה הביתית הזאת בין סבא לסבתא והפכה להיות קלאסיקה ישראלית. אומרים שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו, וכאן כנראה שלא רק האדם שגדל, אלא הם ממש העבירו את זה הלאה. לילדים, לנכדים ואולי גם לנינים. נכון, במובן מסוים זה הסיפור של כולנו, כיוון שכל משפחה יכולה לספר את הסיפור של העלייה לארץ, של הרצון להגיע ולהתיישב. ואני חושבת שדווקא בתקופה הזאת שכולנו חווים קושי מסוים, מדרך באמת חששות, מדרך מקום עבודה שלא קיים יותר, התערוכה הזאת היא מספרת את סיפור ניצחון הרוח. כיוון שרואים משפחה שממש נאבקה ללכת ברגל 6 חודשים, לאחז בירושלים בתקופות קשות, גם אז היו מגפות, גם אז היה קשה, אבל הניצחון של הרוח, של השירה, של התרבות, של המסורת, הוא נפלא, הוא נפלא והוא כל כך חזק, ושמחה כל כך לראות אנשים שיוצאים מהתערוכה הזאת עם חיוך גדול ועם אהבת ירושלים, שזה באמת הסיבה העיקרית שבגללה כולנו כאן. שזה הסיפור שלנו בעצם, ויש פה גם חיבור בין דורי מאוד מאוד חזק.
בין סבים וסבתות לנכדים שאולי ירצו להגיע, ובעצם דרך התערוכה אפילו לספר את הסיפור שלהם. נכון, נכון. אתם מוזמנים. מה עוד יחדש אצלכם? פתחנו מסלול מיוחד עכשיו, כשכולנו מחפשים את האוויר הפתוח ואת הנופים באמת שמאפשרים לנו מרווח והנאה בטוחה. המסלול שלוקח את המבקרים לבקר בחלקים פחות מוכרים של המצודה, בחפיר ובחפירות הקישלה. בחפירות הקישלה התגלו שרידים מכל תקופותיה של ירושלים, אבל סיפור של תעלומה חבוי שם בעצם, סיפורו של ארמון הורדוס בירושלים. רגע, הורדוס מההרודיון. הורדוס מקיסריה, מכל מקום. הוא הגיע גם אליכם. אז כאן היה ארמון המלכותי של המלך הורדוס. ממש מאחורייך אנחנו רואים שריד למגדל פצאל, אתם מזהים את הבנייה ההרודיאנית עם הסיטוט שוליים. כן, והרבה מאוד שנים ידענו על כך שמגדלי הארמון הם היו כאן, יש לנו שרידים, אבל איפה הארמון עצמו? והמתראם, ארכיאולוג רשות העתיקות, חפר בקישלה וגילה גם שרידים מארמון הורדוס וגם עוד הפתעות מעניינות. זה היה גם בית הסוהר בתקופת המנדט, וגם האצ"ל השאיר שם קצת עדויות וסיפורים, אז אפשר לבוא ועם מדריך קולי ממש לצלול לתוך הסיפור המיוחד הזה. אפילו לא חייבים להזמין מראש, פשוט אפשר להגיע. לא, זה כלול כחלק מהביקור במוזיאון, גם תערוכת בנאי, גם הטיול בחוץ, יש דגמים היסטוריים שמספרים את התפתחות העיר לאורך השנים, וגם הטיול בחפיר ובתוך סודות הקישלה, אז יש הרבה מה לראות, במיוחד עכשיו אפשר להזמין באופן בטוח סיור כמעט פרטי אפילו בשעה שנוח לאנשים להגיע, ביום שנוח להם, ולהיות באמת כאן באושר ההיסטורי וגם בהכי כיף של ירושלים, גם באמת ליהנות וגם לשמוע באוזן. אבל תגידי לי, אילת, עם יד על הלב, אני עם הילדים, 9, 6 וזה, יש על מה לדבר? אני חושבת שכן, הבוקר, הבוקר ראיתי פה שתי נכדות וסבא וסבתא, בנות 7 ו-8. עם חיוך. לא נרדמה. ממש לא. מקשיבות למוזיקה, מטיילות, מטפסות, יש פה מרחבים עצומים לרוץ ולטפס. וזה שילוב של הכי כיף שיש בירושלים, אני חושבת, של חוויה הכי אמיתית. במגדל דוד. אז תערוכה חדשה, אודיו גייד, ציור מודרך בבית הסוהר העתיק של ירושלים, ומוזיאון פתוח. המוזיאון פתוח, אנחנו גם מציעים סיורים בעקבות התערוכה, סיורים בעיר, בעקבות הסיפור של הקהילה הפרסית, לבית הכנסת שהם הקימו בנחלאות, אוהבי ציון, לשכונת שבט צדק, שמכירים אותה קצת מהגששים בתור שכונת הפחים, ובאמת הכי כיף לבוא, לראות את הארוחה ולצאת לסיורים האלה. אז אפשר להצטרף, אפשר גם להזמין במגדל דוד סיור פרטי למשפחה. עד כדי כך. כן, סיור קפסולה. או למשפחה, או לחברים, במחירים לקיץ 2020, שווים לכל נפש, מאוד נוחים. רק תחזרו ובואו אל היופי של ירושלים. אז מי שמחפש תוכן איכותי ומוזיקה, ובא לו להרגיש קצת ירושלים, בהחלט מגדל דוד. תודה רבה שפתחתם את לבכם ואת כל הרעיונות החדשים שלכם בפנינו. אנחנו בהחלט נשמח לבוא שוב. אנחנו שמחים ומחכים לכם הקיץ הזה, בחגים וכמובן הלאה. נהדר, שיהיה קיץ טוב, שמח ומלא תיירות. לכולם, בואו לירושלים. אתם איתנו כאן חזרה ברובע היהודי ירושלים, ערוץ 20 שידור חי, כל העם תיירות. הנה מורה דרך, שיש תיירות, חייבים מורה דרך. יוסף שפייזר איתי, מה שלומך? טוב, ברוך השם. מה אנחנו מדברים היום על כאן הדברים, על הערים מתחת, מה שנקרא. נכון, היום אנחנו מדברים על ירושלים הנסתרת, התת-קרקעית. בסוד. בסוד. כי בעצם ירושלים היא עיר שנבנית ונבנית ונבנית כבר 3,000 שנה, שאנחנו רק חושבים על העיר, וכל הכיסופים והכל, כל המחשבה של העם היהודי הולכים ככה, אנחנו משדרים לכיוון העיר ירושלים, אבל העיר ירושלים היא בעצם עיר של שכבות. אם אנחנו מדברים על תקופת בית המקדש הראשון,
שלצערנו, ושבית המקדש כמובן ייבנה ויקונן, ייבנה במהרה בימינו, אבל בעצם בית המקדש הראשון נחרב, ואז בנו עיר חדשה. ועליה עוד עיר, ועליה עוד עיר, ועליה עוד עיר. ולכן היום יש מושג בעולם התיירות של ירושלים, ממש סיור, שנקרא ירושלים התת-קרקעית. ירושלים התת-קרקעית, אנחנו מובילים כאן היום אנשים, ואנחנו לא רואים אור יום. אנחנו עוברים ממרתף, ממרתף, מחפירה לחפירה, מתחת לאדמה, ובעצם מגלים את הצפונות, מגלים את הסודות שחבויים כאן, ממש מתחת לבלטות. ספר לנו איזה משהו אחד, ספציפי. אז זהו, אני חשבתי לספר לכם על הקרדו. כולם מכירים את הקרדו ברוב היהודי, כל מי שמגיע לרוב היהודי מגיע, מכיר את הקרדו. מה שכן, רוב האנשים פחות מכירים, זה מה שיש מתחת לקרדו. כן. ומה יש מתחת לקרדו? בחפירות שנערכו לאחר מלחמת ששת הימים, בעצם זה החפירות הגדולות הראשונות בירושלים באזור הרובע היהודי. לאחר מלחמת ששת הימים הגיע כאן פרופסור נחמן אביגד והתחיל לחפור מתחת לקרדו, מתחת לרובע היהודי, הרוס, בעצם הירדנים הרסו אותו, התחיל לחפור, לא ידעו מה יגלו, והתחילו לצוץ ממצאים. הממצא הראשון, הכי עמוק בעצם, לא הממצא הראשון, הממצא הכי עמוק, הוא בעצם שער של ירושלים מימי הבית הראשון. כלומר, שער שחזקיהו המלך, ייתכן וחזקיהו המלך, בנה אותו, נכנס ויצא בו. אחרי, דיברנו על שכבות, אז מעל השער שבית המקדש של העיר, של העיר ירושלים מימי בית המקדש הראשון, מצאו עוד מגדל ועוד חומה, מימי החשמונאים. ואתה יכול פשוט לטייל בתוך השרידים האלה, אתה רואה את האבנים בעצם מדברות אליך מתוך מתחת לאדמה, ומעל החומה החשמונאית אנחנו בעצם מוצאים את העיר של בית שני. עיר של בית שני, כולנו יודעים שמי שלא ראה את הבניין, את בית המקדש, בית המקדש השני, לא ראה בניין נאה מימיו. ירושלים הייתה העיר, הפילוסופים רומים אמרו שהיא העיר המפורסמת בערי המזרח. עד כדי כך, גם היהודים כמובן עלו לרגל, אבל גם גויים באו להתפעל מהיופי הזה. ובעצם, כשאנחנו היום מטיילים ברוב היהודי, אנחנו רואים שרידים של רחוב, שאנחנו מכנים אותו הקרדו. הקרדו בעצם זה שם של רחוב ראשי בעיר רומאית. הקרדו שהיום נחשף וכולנו הולכים, הוא מהתקופה הביזנטית. אבל כשאנחנו מטיילים בקרדו, אנחנו בעצם רואים את ירושלים בתפארה מלפני 1500 או 2000 שנה. מה שהכי יפה והכי מרגש אותי, עודד, אני אגיד לכם בכנות, אני לומד ארכיאולוגיה, אני כותב דוקטורט ארכיאולוגיה, זה פחות האבנים. אלא לראות, להגיע לרוב היהודי ולראות את הילדים שכאן מסביבנו משחקים ברחובות ירושלים. ולראות אנשים מבוגרים יושבים על הספסלים ברחובותיה של ירושלים. כי יש נבואה, ואני אגיד לך מה... מה הנבואה? זכריה הנביא אמר כך, יום יבוא, יום יבוא. וילדים יחזרו לשחק ברחובות של ירושלים, וזקנים ישובו לשבת על, הספסל. על הספסלים. ואנחנו, עם ישראל, יש לנו סבלנות. המתנו 2000 שנה, ועברנו דברים קשים, כולנו יודעים, מחורבנות ומלחמות ומסעות צלב ושואה נוראה ומלחמת השחרור, והיום אנחנו מגיעים לכאן, וזה לא חלום. אמא שלי, שהייתה ירושלמית, להגיע לעיר העתיקה זה היה חלום, חלום שלא קיים בעצם. אחרי שנת 67, אחרי מלחמת ששת הימים, שחררנו את העיר, ואנחנו מגיעים לכאן היום בבטחה, רואים את הילדים, רואים את המבוגרים, ואני אומר לכם, חברים, אל תיכנסו לשעננות. זה לא מין דבר כזה שמובן מאליו. בואו לירושלים, בואו לכאן, תהיו חלק מהנבואה. תהיו חלק מהנבואה, ותצטרפו, תבואו ותראו את השרידים התת-קרקעיים, כי הם בעצם מספרים את הסיפור של כולנו. והכל אמת. הכל אמת, תקשיבו, בעניינים האלה הדברים מוכחים, ברורים, אי אפשר לחתוך. שאלות. אין שאלות בעניין. אין חוכמות פה. אין חוכמות. יוסף, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, עודד, תודה רבה לכם. אני רוצה לסגור ולסיים את השידור המיוחד הזה, כל העם תיירות, כאן מירושלים, העיר הקדושה, עיר הקודש, עיר בירתנו, שבאמת, אין מה להוסיף, פשוט לסיים ולומר, אנא, קורונה כן, קורונה לא, בא לכם, לא בא לכם, אין ברירה. כל אחד שידליק את האוטו, קח את המכונית, את האוטובוס, את הרכבת, מה שיש, ויעלה לירושלים, בפיזיות, בגשמיות וברוחניות, ויגיע לעולמות של מעלה, יטייל ברוב היהודי, ובאמת תנשום את הקדושה שיש כאן, ומי שלא יעשה את זה, פשוט יפסיד. בואו לירושלים, העיר קוראת לכם. תודה רבה שהייתם איתנו היום, נתראה כבר ביום שני הקרוב, להתראות, ביי ביי, שבת שלום.